פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשת תצווה, שנת תשפ"ד. נקדיש את השיעור לרפואת מרת ברכה בת רבקה מטל, שלמה בן לאה, אודליה פייגה בת דבורה רבקה, ולהבדיל לעילו נשמת רבי שמואל בן יחזקאל, זכרו לברכה. פרשת השבוע, פרשת תצווה, שנת תשפ"ד, היא הפרשה שנקראה בשבת זו, כאשר השבת איננה שבת זכור. בדרך כלל פרשת תצווה היא פרשת זכור, היא השבת שבאה לפני ימי הפורים. השנה שנה מעוברת, השבת היא שבת רגילה, שבת פרשת תצווה. פותחת התורה בציווי על עניין השמן, ואתה תצווה בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך, קטית למאור לעלות נר תמיד, באוהל מועד מחוץ לפרוכת אשר על העדות יערוך אותו אהרון ובניו מערב עד בוקר לפני השם, חוקת עולם לדורותם מעת בני ישראל. מיד לאחר מכן עוסקת התורה בבגדי הכהן הגדול. ואתה הקרב אליך את אהרון אחיך ואת בניו איתו מתוך בני ישראל לכהנו לי, אהרון, נדב ואביהו, אלעזר ואיתמר בני אהרון. וכאן התורה מתחילה למנות את הבגדים, ועשית בגדי קודש לאהרון אחיך, לכבוד ולתפארת. ואתה תדבר אל כל חכמי לב, אשר מלטיב רוח חוכמה, ועשו את בגדי אהרון לקדשו לכהנו לי. ואלה הבגדים אשר יעשו, חושן ואפוד ומעיל, וכתונת תשבט, מצנפת ואבנת, ועשו בגדי קודש לאהרון אחיך ולבניו לכהנו לי. הפסוקים כאן מביאים, התורה מונה כאן שישה מתוך שמונה בגדי הכהן הגדול, חושן ואפוד ומעיל, כתונת תשבץ, מצנפת ואבנת. וכמובן שהשאלה הראשונה, הרי יש שמונה בגדים לכהן הגדול, ולמה התורה מונה כאן רק שישה מתוך השמונה? אומרת התורה בתחילת הציווי של עשיית הבגדים, אומרת התורה, ועשית בגדי קודש לאהרון אחיך, לכבוד ולתפארת. כותב כאן הרמב"ן במקום שהעניין של כבוד ותפארת זה נושא שהיה קשור לכל המלכים. בתקופה ההיא מלכים, אנשי אצולה, אנשי ממון, היו הולכים עם בגדים מפוארים. כותב הרמב"ן במקום, אתה תמצא את הבגדים האלה אצל מלכים, אצל כל מיני אנשים מכובדים, ובהם ילבשו, כי אלה הבגדים לבושי מלכותם, כותב הרמב"ן. כמותן ילבשו המלכים בזמן התורה, כמו שמצינו בכותונת, אומר הרמב"ן. יעקב אבינו עשה ליוסף כתונת פסים, כתונת פסים שפירושה מרוקמת כדמות פסים, והיא כתונת תשבץ, כמו שפירשתי לעיל, כותב הרמב"ן. וילבשו וילבשו כבן מלכי קדם. אומר הרמב"ן, גם מלכים בעבר לבשו כאלה בגדים. אפשר להוסיף על הרמב"ן מה שכותב רבנו מנוח, למי שזוכר. כותב רבנו מנוח שאחד הסיבות שאנחנו הולכים עם קרפס או שמים קרפס בליל הסדר, מה הסיבה שהפתיחה של ליל הסדר בקרפס, אם אתם זוכרים, מה כותב לנו רבנו מנוח? אחרי שאתה עושה קידוש, כולם עושים קידוש, אחרי שאתה עושה קידוש, מה הפעולה הראשונה שאתה עושה בליל הסדר? קדש, אורחץ, קרפס יחד. אז הקדש יש לך בכל שבת, כל שבת אתה חוזר מבית הכנסת, אתה עושה קידוש. אורחץ גם יש לך כל שבת. אתה נוטל ידיים, רק כאן ההבדל הוא שכל שבת שאתה נוטל ידיים, אתה נוטל ידיים לאכילה של הלחם, אתה נוטל ידיים כדי לאכול את הסעודה, לאכול את הפת שיש לך על השולחן. בליל הסדר אתה נוטל ידיים על דבר שטיבולו במשקה, אתה הולך לקחת דבר שטיבולו במשקה ולהטביל אותו במי מלח, אתה שם שם קרפס. שואל הרבינו מנוח, את הגמרא אומרת למה עושים את זה, כדי שישאלו התינוקות. שישאלו התינוקות, כבר דיברנו על זה, אפשר לעשות כל מיני דברים כדי שישאלו התינוקות. למה לוקחים דווקא קרפס, מה העניין של קרפס? אז התשובה שכותבים הרבה מפרשים, כותב את זה הבן איש חי וכותב את זה גם רבנו מנוח על הרמב״ם. קרפס זה סוג של בגד. איפה מצאנו קרפס סוג של בגד? מקום אחד, במגילת אסתר, חור קרפס ותחלת. חור קרפס ותחלת, זה סוג של בגד. כותב הרבנו בחיי, כותב לא רבנו בחיי, כותב הבן איש חי, כותב, בפרשת צו, כותב רבנו בחיי, כותב רציחה הבן איש חי,
הוא כותב קרפס, אז הוא אומר זה מלשון מחר. הוא אומר קרפס זה מלשון מחירה, מחירה של פסים, הוא אומר, מחירה שמחרו את יוסף בעבור קטונת פסים. אז אתה רואה שהבגד הזה שנקרא קטונת פסים, הוא סוג של בגד שהשתמש בו מי? החשברוש השתמש בו, חור קרפס ותחלת, אחות בחבלי בוץ וארגמן, אז זה בגד של מלאכים. וכן הוא תמצא במעיל ובכותונת, תמצא כל מיני בגדים שהשתמשו בהם בעבר. אומר, ובוא תמצא גם המצנפת ידועה עד היום, כותב הרמב"ן, למלאכים ושרים הגדולים, ולכן אמר הכתוב, לגבי הסרת המלכות, הסר המצנפת והרם העטרה, יוצא שהמצנפת היה אחד מבגדי המלכות, והאפוד והחושן, אומר לנו הרמב"ן, גם הם בגדי מלכות, והציץ נזר המלאכים, כתוב בספר תהילים, יציץ נזרו, והם זהב וכסף והרגמן ותכלת, וכתיב כל כבודה בת מלך פנימה, ממשבצות זהב לבושה. אומר לנו הרמב"ן, אתה מבין שהכל זה בגדי מלאכים, אותו דבר תכלת, ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות, תכלת וחור, אז הוא יצא משם עם בגדים של תכלת, ועטרת זהב גדולה ותכריך בוץ וארגמן, והכוונה, והתכריך, כותב הרמב"ן, הוא המעיל שהתעטף בו. אתה רואה שהבגדים האלה היו בגדי מלאכים, ולכן כתוב שהבגדים האלה לכבוד ולתפארת, הכוונה לבגדי מלאכים, אלה דברי הרמב"ן כאן בפרשה שלנו. באור החיים הקדוש הוא פותח בשאלה, למה משה רבינו בשעה שהוא שירת בשבעת ימי המילואים לא לבש את בגדי הכהן הגדול? מצאנו שלבש את הבגדי לבן, כך אומרת הגמרא במסכת עבודה זרה, שמשה רבינו בשעה ששימש בשבעת ימי המילואים הוא לא לבש בגדי כהן גדול אלא לבש בגדי לבן, כך אומרת הגמרא. שואל האור החיים הקדוש, ותימא לי, למה לא לבש משה רבינו בשבעת ימי המילואים את בגדי הכהן הגדול? למה הוא לא? הוא היה כהן גדול משרת, למה הוא לא לבש את הבגדים האלה? אומר לנו האור החיים הקדוש דך, כי הבגדים האלה מעכבים רק לאהרון ולבניו. רק לאהרון ולבנים שלו מעכב שהבגדים האלה יהיו עליהם. כמה? כי הם בגדים לכבוד ולתפארת. ומישהו משרת קבוע אצל הקדוש ברוך הוא בעבודת הכהונה, הוא לובש את הבגדים האלה. אבל זולת אהרון ובניו, אם אדם לא עובד בתור כהן, זה לא העבודה שלו בתור כהן, אלא מה? רק הכשרת המשכן והכשרת המקדש לעבודה, אז בשבעת ימי המילואים הוא לא צריך ללבוש את הבגדים האלה. ולכן משה רבינו ישב ועבד בחלוק לבן, אלה הדברים שכותב אור החיים הקדוש. ותוך כדי הדברים ממשיך אור החיים הקדוש ואומר דבר נוסף, דע, כי הבגדים שעליהם אמר הכתוב שהם לכבוד ולתפארת, יש ארבעה בגדים שהם באים לתפארת ויש ארבעה בגדים שבאים לכבוד. לא סתם כתוב לכבוד ולתפארת, אלא זה חלוקה של ארבעה בגדים וארבעה בגדים. בגדי לבן, כך הוא אומר, הבגדים של הלבן זה הכוונה לתפארת, הבגדים של הזהב הם הכוונה לכבוד. זה החלוקה. אז מה יש לנו ארבעה בגדי לבן? כותונת, מכנסיים, מצנפת ואבנת, אלה הבגדים שמכוונים כנגד שם הוויה ברוך הוא, י' ק' ו' ק'. זה השמות, המקור של זה זה זוהר. הבגדים שהם זהב, חושן ואפוד, ציץ ומעיל, ואלה ארבע בגדי זהב, הם מכוונות כנגד שם שנקרא א' ד' נ' י'. זה החלוקה שיש לך, הוויה ואדנות. אומר אור החיים, ודע, כי שם הוויה ברוך הוא התייחס אליו הכינוי התפארת. שם הוויה, י' כ' ו' כ', מתייחס אליו שם שנקרא תפארת, כידוע. ושם א' ד' נ' י' התייחס אליו הכינוי הכבוד. והוא אומרו, ועשית בגדי קודש לכבוד, היינו בגדי זהב, ולתפארת בגדי לבן. כך כותב לנו האור החיים הקדוש, זה החלוקה שישנה. הבגדי הקודש הלבן, זה הכוונה שהוא תפארת. והבגדים שהם בגדי זהב, אלה נקראים בגדי כבוד. אז זה לכבוד ולתפארת. כך מביא אור החיים הקדוש בשם הזוהר. בזוהר עצמו ראיתי קצת נוסח שונה. הוא כותב שקם אליהו ואמר, שהבגדים, שמונת הבגדים של הכהן הגדול, הם כנגד בגדי המלך והמלכה. כמובן שהמלך והמלכה, אין בשמיים מלך ומלכה, יש רק מלך, אין שם מלכה. אז מה זה בגדי המלך המלכה? הסבירו לי אנשים שמבינים בזוהר שהכוונה, אנחנו אומרים לשם מחודקות שבריחו, אנחנו אומרים לשם מחודקות שבריחו ושכינתי. אז המלך זה קוד שבריחו, ושכינתי זה תואר למלכה, ושכינתי השכינה נקראת בשם מלכה.
אז השם שנקרא שם הוויה, הוא מחובר לשם י' כ' ו' כ', הוא כנגד בגדי המלך הלבנים, שהוא מסוד החסד, שם הוויה במילוי משמכיר, זה מספר עין ב', עין ב' זה גימטריה חסד. אז זה המידה של הקדוש ברוך הוא שמחפר על חטא של עריות. בגדי הזהב, זה הבגד של המלכה, כמו שכתוב בפסוק, אומר הזוהר, כל כבודה בת מלך פנימה ממשבצות זהב לבושה. אז המלך של המלכה הוא שכינתי, זה החלק שנעשה בחלק הנוסף הזה. ולכן הוא אומר, בגדי המלכה הם בגדי זהב, הזהב מסומן על ידי מערכת של דין, כי הצבע שלו הוא צבע אדום, והצבע של האדום מסמל מערכת דינים, וזה מחפר על חטא עבודה זרה. כידוע לכולם שגם העגל היה בצבע הזה של צבע, עשו אותו מזהב, כי הצבע הזה גם מסמל דינים. וציווה השם לעשות שמונה בגדים, כותב אור החיים הקדוש, למה הקדוש ברוך הוא ציווה לעשות שמונה בגדים לכהן הגדול? שבאמצעותם יתכפרו בגמים אשר יסובבו בני אדם, אשר יגיע למקום עליון, ובזה יכופר האבון ההוא. כותב אור החיים הקדוש, שמונת הבגדים האלה, חוץ ממה שאמרתי לך, שזה הוויה ואדנות, יש בזה דבר נוסף, שמה? ששמונה הבגדים האלה מחפרים על אבונות של עם ישראל. ולדרך זה יש ליתן טעם טוב, אם אתה אומר שהבגדים האלה באים לחפר אבונות בני ישראל, מובן טוב מאוד. למה הקפיד השם על הבגדים באהרון ולא במשה? למה משה רבינו הוא לובש את שמונת הבגדים? למה אהרון הכהן לובש את שמונת הבגדים? ומשה רבינו לא לובש אותם, רק לבש בגדי לבן. כי שמונת בגדי הכהונה מחפרים על שמונה מיני עבירות. יש לנו בגדי הכהונה מחפרים על שמונה סוגים של עבירות שיהיו בבני ישראל. אשר על כן לא ציווה השם הדבר, אלא לכהן העומד לשרת, הוא בניו כל הימים, לחפר על בני ישראל. מה שאין כן משה, שכל מה ששימש זין ימי המילואים, לא היה אלא לכפרת אהרון ובניו, למלא את ידם לעבוד לפני השם, לא היה צורך שיחפרו הבגדים, ולכן שימש בחלוק לבן. אלה הדברים שמופיעים בדברי האור החיים הקדוש בפרשת השבוע שלנו. למדנו מכאן שיש לנו שמונה בגדים, א' כל, כנגד הוויה ואדנות, ארבע בגדי לבן כנגד הוויה, וארבע בגדי זהב כנגד אדנות, ושמונת הבגדים באים לחפר על שמונה עבירות, כך כותב לנו הספר אור החיים הקדוש. המעניין הוא שרבי יונתן אייבשיץ בתפארת יונתן, רק במאמר המוסגר, כותב שהבגדים, שאמרנו שזה כנגד הוויה ואדנות, נעשו באמצעות ספר יצירה. כך הוא כותב בספר תפארת יונתן, דבר חידוש. אבל כך כותב, הבאנו גם את הדברים שלו. בא אור החיים ואומר, דק כי שמונת הבגדים האלה באים לחפר על אבונות הסובבים את עם ישראל. למה כוונתו? כוונתו לגמרא בזבחים דף פח עמוד ב', אותו דבר בערכין דף ט' ז'. אמר רב ענני בר ששון, אומר רב ענני בר ששון, למה נסמכו פרשת קורבנות לפרשת בגדי כהונה? מה הסמיכות הזאת של פרשת הקורבנות לבגדי כהונה? לומר לך, מה קורבנות מחפרים, אבל בגדי כהונה מחפרים. כמו שקורבנות מחפרים, אותו דבר גם בגדי כהונה מחפרים. על מה הם מחפרים? וכאן מביאה הגמרא רשימה. הכותונת מחפרת על שפיכות דמים. מאיפה לומדים? שנאמר, וישחטו שעיר עיזים, והתבלו את הכותונת בדם. האחי יוסף לקחו את הכותונת של יוסף, הפשיטו את הכותונת, ושחטו שעיר עיזים וטבלו את הכותונת בדם. את הכותונת של הכהן הגדול מחפרת על העניין של שפיכות דמים. מכנסיים, אומרת התורה, באים לחסות בשר ערווה, ולכן המכנסיים מחפרות על גילוי עריות. מצנפת מחפרת על גסי הרוח. איפה מצנפת מחפרת על גסי הרוח? אמר רבי חנינא, יבוא דבר שבגובה ויחפר על הגובה. אז המצנפת שלובש הכהן על ראשו, שהיא 16 עמה, היא באה לחפר על גסי הרוח. אבנת מחפר על עירור הלב. אבנת שנמצא מקיף את הבטן של הכהן הגדול, שם יש לה מטבט עמה, בשפה שלנו 16 מטר, זה בא לחפר על עירורי הלב. למה? כי הוא נמצא על הלב, לכן הוא מחפר שם. חושן מחפר על הדינים. כרגע שהדיינים מעוותים את הדין, אז יש לנו חושן המשפט שהוא בא... החוש של המשפט הוא בא לחפר על עיוות הדין של הדיינים. איפה עוד? מחפר על עבודת כוכבים, שנאמר, פסוק בספר הושע, אין איפוד וטרפים. מעיל מחפר על לשון הרע. למה?
יבוא דבר שבכל ויחפר על כל הרע. הרי למעיל היה פעמונים, פעמון ברימון, פעמון ברימון, אז הפעמון שמצלצל מחפר על לשון הרע. וציץ מחפר על עזות פנים, וציץ כתוב היה על מצח אהרון, ויש לנו כזה דבר שנקרא עזות מצח, נכון? אחרי שחטאנו לפניך בעזות מצח, אז זה עזות פנים, והיה על מצח אהרון, ובעזות פנים כתיב, ומצח אישה זונה היה לך. עד כאן הדברים שיש לנו בדברי רבותינו. טוב, באים המפרשים ושואלים שאלה, ומה עם חילול שבת? ומה עם אכילת חזיר? ומה עם כלאיים? חסר עבירות? מה התלבשת דף עד אלה? הבגדים האלה מחפרים. שואל הספר יפה תואר על המדרש, שואל הספר חוץ של חסד לרבי אליהו כהן מזמיר, מה עם שאר הבגדים? מה התלבשת? חסר עבירות? מה התלבשת על אלה שמונת העבירות האלה שעליהם מחפר? גסות הרוח, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, ומה עם חילול שבת? ומה עם חזיר? ומה עם תגלחת? אתה מתגלח בתר? לא חסרים עבירות, למה דווקא התלבשת על העבירות האלה? כותב הספר יפה תואר תשובה משלו. דע לך, כי מה שכתוב כאן שבגדי הכהן גדול מחפרים, מדובר על חטאים, כך הוא כותב, מדובר על חטאים שיש עליהם ענישה רחבה. כאשר אדם אוכל חזיר בבית שלו, אז העונש הוא עליו, הוא אכל חזיר, העונש הוא עליו. אבל כשבן אדם עובד עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, זה מביא לעונש לכל עם ישראל. זה עונש מה שנקרא כללי, זה לא רק עליו פרטי. הראיה, הבית הראשון חרב בגלל עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. כולם עבדו? כולם עבדו עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים? התשובה היא לא. אלא מה? היות ורוב עם ישראל עבד עבודה זרה, לכן גלינו. ובמשנה, במסכת אבות, אומרת המשנה, גלות באה לעולם על עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. אז זה מילא הענישה שיש לנו כאן, הענישה הזאת מגיעה כתוצאה מהחטאים האלה. לכן צריכים את הכפרה של המעיל שתכפר על הענישה הרחבה שישנה כאן. לשון הרע, אומר הספר יפה תואר, בא, אומרת הגמרא במסכת תרחין, הוא שקול כנגד ג' עבירות חמורות. כך אומרת הגמרא. הלשון הרע כנגד ג' עבירות חמורות, כמו שאומרת הגמרא בערכין, דף תתוו, כל המספר לשון הרע מגדיל עוונות כנגד ג' עבירות חמורות. עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. החושן מחפר על קלקול הדינים. הדיינים מעוותים את הדין ומעבירים חובה לזכאי ולחייב, ומזכים אותו, מזכים את החייב ומחייבים את הזכאי, אז מעוותים את הדינים. אומרת הגמרא במסכת שבת, אומרת הגמרא, הדבר ראשון, אומרת הגמרא, אדם שמעוות את הדין ומקלקל את הדין, חרב וביזה ודבר ובצורת באה לעולם. יוצא שהעונש שמגיע הוא לא עונש פרטי, יש ענישה רחבה מאוד על עיוות הדינים. חוץ מזה, מה שהזכרנו כבר בפרשת משפטים, אומרת התורה, על שלושה דברים העולם קיים. על מה העולם קיים? על הדין, על האמת, על השלום. מי שזוכר פרשת משפטים, הבאנו מה שאומר הלבוש, תדשי הארץ, דשא. מה זה ראשי תיבות דשא? דין, שלום, אמת. אז העולם קיים, ולכן ביום שלישי בשבוע, שהקדוש ברוך הוא אמר, תיראי היבשה, מה הדבר הראשון שאמר אחרי תיראי היבשה? מה השיר של יום? מזמור לאסף, אלוקים ניצב בעדת כל, כי מתחילים לדון. ברגע שיש עיוות הדין, אז אין קיום לעולם. אז בא לעולם, אומרת הגמרא, בא חרב וביזה ודבר ובצורת. המצנפת באה לכפר על גסות הרוח. אומרת הגמרא במסכת סוטה, כל אדם שיש בו גסות הרוח, כאילו עובד עבודת כוכבים. הוא כאילו כפר בעיקר, הוא כאילו בא להריות. אז להראות לך שהחטא הזה הוא חטא פרטי, אבל הוא שקול כנגד כולם. אכלת חזיר, עבירה חמורה מאוד, אבל הוא לא שקול כנגד ג' עבירות חמורות. הרהור עבירה, אומר האבנת, בא לכפר על הרהורי עבירה. אבון זה, אומר, נמצא אצל הרבה אנשים, מערערים עבירה, והם בכלל לא חושבים שיש כאן עבירה. למה? אומר, לא עשיתי עבירה, בסך הכל חשבתי, מה קרה? אסור לחשוב? אז לכן, היות בעבירה הזאת מזולזלת בעיני בני אדם, היו צריכים כפרה דווקא על הרהור עבירה. עזות מצח, כידוע לכולם, זו מידה גרועה מאוד, שחז"ל אומרים, אז פנים לגהנם, כך אומרים לנו חז"ל. אבל מצד שני, כתוב בחז"ל שאדם שעושה את עבודת השם, אסור לו להיות, מה שנקרא, מבוזה. כתוב, ולא יבוש, אומר השולחן ערוך, ולא יבוש מפני המליגים עליו. אדם שצוחק עליך, אומר, אל תתבייש, תעשה את העבודה שלך, תהיה אז פנים.
צריך לברך, אתה נמצא בציבור, פלל מנחה, תבייש מאף אחד, אני הולך למנחה, אני הולך להרבית, אני הולך להתפלל, הכל בסדר גמור. אז מילא אומר לנו היפה תואר, כל מה שמוזכרים כאן, הבגדים האלה, למה באים לחפר? כי העבירות האלה הן עבירות מיוחדות, שהעונש שלהן הוא עונש רחב מאוד, לכן מביאים גבת אותם, אלה הדברים שכותב היפה תואר. השאלה ששואלים כל המפרשים, מה דווקא המיוחד בדברים האלה, ומה יש כאן בעבירות האלה? אם ככה בא השלה הקדוש ושואל שאלה, אם אתה אומר שמה שהכותונת מחפרת על שפיכות דמים, והאפוד מחפר על עבודה זרה, והמכנסיים מחפרים על גילוי עריות, נשאלת השאלה, שואל השלה הקדוש, אז איך נחרב הבית הראשון? הבית הראשון חרב, אומרת הגמרא במסכת יומא דף ט', על מה? על עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. אם אתה אומר שהמכנסיים מחפרים על גילוי עריות, והכותונת מחפרת על שפיכות דמים, והאפוד מחפר על עבודה זרה, איך נחרב הבית? כך שואל השלה הקדוש, מסכת ראש השנה, תורה אור. אומר השלה הקדוש, בגדי כהונה אינה מחפרים אלא על הערבות. הוא לא מחפר על החטא עצמו. מי שחטא בעבודה זרה, בזה שהכהן לבש בגדים, הוא לא מתכפר. אלא מה? אני לא חטאתי בעבודה זרה. מישהו אחר חטא. אבל היות ואני ערב, אז על הערבות שלי, על החלק הזה, זה מחפר. אבל זה לא מחפר על העבירה שהוא עשה. ולכן אומר, בגדי עוונה מחפרים על הערבות, אבל לא על החטא בעצמו. אותו דבר רש"י בערכין אומר, שפיכות דמים וגילוי עריות שאחרים חייבים מתוך מה? מתוך מה שיש להם את הערבות ההדדית, אז הוא אומר, על זה זה מחפר. אבל מי שחטא בגופה של עבירה, זה לא מחפר עליו. בערכין דף ט"ז אומרת הגמרא, המעיל מחפר על לשון הרע. המעיל מחפר על לשון הרע, אומרים חז"ל, רק אם לא יצא מזה קטטה. אבל אם כתוצאה מהלשון הרע שהוא אמר, יצא מזה קטטה, יצא מריבה, אז המעיל לא מחפר. בא פסקי תוספות ואומר תשובה נפלאה ביותר. מה שכתוב שמעיל מחפר על עבודה זרה ועל גילוי עריות ועל שפיכות דמים, זה לא על העבירה עצמה, אלא מה? על האביזריו של העבירה. מה זה האביזריו של העבירה? אדם מריח, אומרים חז"ל, ריח של עבודה זרה, ריח קטורת של הקריבו לעבודה זרה, אסור להריח את זה. אסור להריח גם ריח של אישה, כאשר אישה שמה עליה בושם, אסור להריח את זה, זה נקרא אביזריו. יש אביזריו דעבוד אזורי, יש אביזריו של גילוי עריות, יש אביזריו כל מיני סוגים. אדם שמרצה מעות מידו לידה, זה נקרא אביזריו. לכן אדם צריך לדעת שהעוונות האלה, אנחנו לא מתכפרים. הבגדים של הכהן הגדול מחפרים רק על אביזריו. כעס, כתוב בחז"ל, כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. אז האביזריו שיש לך בעניין הזה, זה מחפר. אז כל הדברים האלה ששייך לנושא של אביזריו, או דברים, אבל לא על גופה של עבירה, כך כותב פסקי תוספות. עם כל זה, צריך לדעת שגם אדם שאתה אומר שזה מחפר עליו, זה רק עם תשובה. אז זה לא בגדי הכהן הגדול מחפרים באופן אוטומטי. גם אם הוא מתחפר, כתוב שאם הוא עשה תשובה, אז בגדי הכהן הגדול עוזרים לו. למה? אם אתה אומר שהוא עשה תשובה, אז מה צריך לעשות את זה? התשובה פשוטה מאוד. הגמרא אומרת במסכת שבת, אומרת הגמרא, כל המשמר שבת כהלכתה, אפילו עבד עבודה זרה כדור אנוש, מוחלים לו. ממה נפשך? אם הוא עשה תשובה, אז התשובה עצמה מוחלת. אם הוא לא עשה תשובה, אז מה זה עזור שישמור שבת כהלכתה? אומר על זה אתה, אז ודאי שעשה תשובה. אלא שעשה תשובה לבד לא תועיל מחומרת העונש הזה של עובד עבודה זרה. אז מה עושים? מה התוספת שיש לנו? התוספת שיש לנו שמירת שבת, מסייעת בידו, כך כותב התז בעניין הזה. אותו דבר גם כאן. צריך לעשות תשובה, אבל אחרי שאדם עושה תשובה, הבגדים של הכהן הגדול מסייעים בידו לעשות תשובה כדבעי. עד כאן הדברים שיש לנו בעניין הזה. ישנו ספר נפלא, והספר הנפלא הזה נקרא בשם חוט של חסד. חוט של חסד, מחבר הספר, הוא רבי אליהו הכהן מאזמיר. בעל שבט מוסר, בעל מדרש תלפיות, יש לו ברוך השם ספרים רבים. יש לו ספר נפלא על התורה, נקרא בשם חוט של חסד. זה הספר. יש לו כאן כמה מאמרים על בגדי הכהן הגדול, צריך לדבר על המאמרים שלו, ואולי עוד בעזרת השם נעסוק בזה, אבל בואו נראה דבר ראשון מה שקשור לענייננו. שואל הספר הזה, חוט של חסד, שאלה יפה. הגמרא, במסכת זבחים דף פח, ערכין דף ט"ז,
שואלת הגמרא, למה נתמכה פרשת בגדי כהונה לפרשת קורבנות? לומר לך מה הקורבנות מחפרים, הבגדי כהונה מחפרים, ובאנו עכשיו רשימה. הכותונת מחפרת את השפיכות דמים על מכנסיים עבודה זרה, האפוד על המכנסיים על גילוי עריות, האפוד על עבודה זרה, הבאנו לך רשימה. וקשה, לא הבנתי, הוא אומר, מה ההתייחסות שיש לבגדי כהונה עם עבירות אלו לחפר עליהם? וכי מאחר שאהרון הכהן מלובש בבגדים אלו, מחפר על אותו רשע שעשה כרצונו? לא הבנתי מה הולך כאן. אומר, הוא עובר עבירות, הוא עובר עבירות, והכהן הגדול לובש בגדים כדי לחפר על העבירות שלו. אומר, איך זה עובד הדבר הזה? לא מבין. הוא עשה עבירות, שישלם את המחיר. מה בזה שלובש הכהן הגדול בגדי כהן גדול, מה זה עוזר לאותו חוטא? הוא לובש בגדי כהן גדול וזה מתכפר. אומר, איך זה עובד הדבר הזה? אומר, אני לא מבין. חוץ מזה הוא שואל, למה נשמחה בגדי כהונה לפרשת הקורבנות? אז מה ענית לי? כמו שקורבנות מחפרים, ככה הבגדים. בקורבנות הוא עושה משהו, הוא מביא קורבן. מה הוא עושה בבגדי הכהונה הגדולה? עושה משהו? שום דבר. הכהן הגדול לובש את הבגדים, הוא רק מסתכל עליו, וזה הכל, אז איך זה עובד? לא הבנתי. בקורבנות הוא מביא קורבן. הוא מביא קורבן, משקיע, מביא קורבן, עולה לירושלים, סומך את ידיו, מתוודא, אחרי זה עושה את כל מה שצריך לעשות. הכהנים אוכלים ובעלים מתכפרים. אבל מה זה נוגע? לא הבנתי. הכהן הגדול לובש בגדי כהונה, אז הוא מתכפר? מה הוא עשה בשביל זה? כך שואל הרב, חוט של חסד. דבר נפלא. הוא עונה תשובה. כתוב בתורה, וראיתם אותו וזכרתם. מה אומרים חז"ל? איך ראיתם אותו וזכרתם? איך עובד הדבר הזה של ראיתם אותו וזכרתם? אומרת הגמרא, תכלת דומה... תכלת דומה לים, וים דומה לרקיע, ורקיע לכיסא הכבוד. אז מה אתה עושה? וראיתם אותו. ברגע שאתה רואה את התכלת בציצית, אתה נזכר בים, הים אתה נזכר ברקיע, ברקיע כיסא הכבוד. בעצם מה שמשתקף ברקיע ומה שמשתקף בים, זה לא שהים הוא בצבע תכלת. הים הוא לא בצבע תכלת, שלא תחשמו לרגע. אתה יכול לקחת הביתה דלי אחד שלם שקוף ולשים אותו, תראה, תכניס אותו הביתה, אין לו שום צבע תכלת. אני לא רוצה להגיד לכם איזה צבעים יש שם. אבל ודאי שלא תכלת. אז איך הוא נהיה תכלת? מנת חלק היא משתקף מהרקיע, והרקיע הוא גם כן שמיים. מה משתקף מהרקיע? מהרקיע משתקף כיסא הכבוד, הוא תחלת. הצבע תחלת זה הצבע של כיסא הכבוד. זה משפיע על הרקיע, ומהרקיע זה משפיע למטה, על הים. כשאתה הולך עכשיו עם חוט של תחלת, החוט של תחלת משפיע, אתה רואה את הים, ממילא אתה נזכר ברקיע, ממילא כיסא הכבוד. רבותיי, לא מי שגר ליד הים, מקבל יראת שמיים, בדוק ומנוסה. בדוק ומנוסה, אחרת כל אלה שגרים על חוף הים, כולם היו חסידי סאטמר, לא ראיתי שהם חסידי סאטמר, גרים שם על חוף הים. אז הם אלה, הים לא שייך לעניין. אם אחד רואה רקיע כל היום, זה מביא אותו להיות גדול הדור, טייסי אלעל היו צריכים להיות, מה שנקרא, כולם חסידי אלכסנדר, ברוך השם. לא מצאתי שנהיו שם חסידים גדולים הטייסים. לא מצאתי. נכון, ישנם כמה טייסים, אפילו אני מכיר אותם, שחזרו בתשובה, אבל רוב הטייסים, כידוע לכולם, עדיין לא. יכול להיות שהם בדרך, הם מה שנקרא מן השקופים, אבל עדיין לא. נשאלת השאלה, שאלה פשוטה מאוד, אז איך זה עובד? זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נתן כוח ביד החילזון הזה, שאתה מוציא אותו מהים, אתה צובע את הציצית, ויש כוח ביד הציצית הזאת להביא בך שאתה מסתכל וראיתם אותו וזכרתם, אמר הקדוש ברוך הוא, בזה יש. זה לא שאתה לובש בגד כחול נהיה לך, כי מה שאמרה אשת קורח, מה היא אמרה? הלכה ואמרה, תעשו 250 בגדים בצבע תכלת, תלבישו, תבוא למשה רבנו. אם אמרת שחוט אחד פותר את הציצית, בגד שכולה תכלת, אומר לקורח, זה לא עובד, זה לא עובד ככה. החוט הזה יש לו דבר מיוחד, לא הבגד. תאר לעצמך שכל מי שהולך בצבע תכלת היה זוכר את הקדוש ברוך הוא. נו, הדרך היה נראה במשטרה, ברוך השם, כולם היו צדיקים נסתרים, ברוך השם. יכול להיות שבאמת כאלה, אבל לא נראה לי. בכל אופן, אלה הדברים שיש לך כאן, אז מה מונח כאן בעניין הזה? אלא מה? זה זכות מיוחדת שנמצאת בחילזון, וגם כך זה לא עובד. אלא מה? וראיתם אותו וזכרתם, אתה צריך לעשות זה על ידי ראייה. אתה רואה את זה, בראייה שאתה רואה את זה, בזה אתה נזכר. אם ככה אומר עכשיו, הספר חוט של חסד, כתוב ברמב"ן, בפרשת ויקרא,
מה העניין של הבאת קורבן? אדם עולה, מביא קורבן, והקורבן הזה שהוא מביא אותו, הוא מחפר על העוונות. איך זה עובד? אומר לנו הרמב"ן, תחילת חומש ויקרא, פרק א' פסוק ת', אתה מביא את הקורבן, ושוחטים את הקורבן בבית המקדש. ברגע ששוחטים את הקורבן, אתה מסתכל, הופכים עכשיו את הקורבן, הכהן שוחט, מקבל את הדם, זורק את הדם על המזבח, ואחרי זה לוקח את האמורים ומקריב אותם על המזבח. אומר הרמב"ן, כל מה שעשו עכשיו לבעל חיים הזה, היו צריכים לעשות לך. ואז אתה אומר, וואי וואי וואי, זה מה שצריך לעשות לי, ככה היו הופכים אותי, שוחטים אותי, שמים אותי על המזבח. אז זה עצמו מכניס בך הרהורי תשובה. אז לא הקורבן עצמו מכפר. אומר הרמב"ן, הרהורי תשובה, בזה שאתה חושב שזה מה שהיו צריכים לעשות לך, זה מכפר. כמו ראיתם אותו וסרתם, הראייה היא מזכירה לך, ראיית הקורבן היא המזכירה. אומר הספר רכות של חסד, אם ככה עכשיו נחזור לדברי הגמרא. אומרת הגמרא, למה נשמחה פרשת בגדים לבגדי כהונה לפרשת הקורבנות? לומר לך, מה קורבנות מחפרים, אף בגדי כהונה מחפרים. מה הקשר ביניהם? פשוט מאוד. איך הקורבנות מחפרים? קורבן מחפר על ידי מה? שאתה רואה אותו שלוקחים את הקורבן ושוחטים אותו, אתה מתעורר בתשובה. שאתה רואה את הבגדים של הכהן הגדול, לא שהכהן הגדול הבגדים שלו מחפרים. שאתה רואה את הבגדים של הכהן הגדול, עצם הראייה הזאת, וראיתם אותו וזכרתם, זה מה שמחפר. לכן נשמחה פרשת הבגדים ופרשת הקורבנות. כמו שבקורבנות, שאתה רואה ששוחטים את הקורבן, שחיטת הקורבן היא זאת שעוזרת, אותו דבר גם כאן, בראיית הבגדים של הכהן הגדול, אמא שזה עוזרת. יפה מאוד. כותב לנו הספר חוץ של חסד. קטונת על שפיכות דמים. אתה רואה את הקטונת של הכהן הגדול, ואתה נזכר. וזה שיראה את הקטונת יזכיר בעיניו הצער, שהיה לשבטים מזה שלקחו את הקטונת של יוסף והטמינו אותה בדם. אתה זוכר מה היה? אתה זוכר שלקחו את הקטונת של יוסף והטמינו אותה בדם? כמה צרות עבר עם ישראל לאורך הדורות בגלל הקטונת הפסים הזאת. ומזה תבוא שלא הרגו את יוסף, רק מכרו אותו ולקחו את הקטונת ושמו אותה בדם. ומה קורה בשפיכות דמים עצמה? על אחת כמה וכמה. אז עצם ראיית הקטונת היא זאת שמביאה את האדם לחשב מסלול מחדש. יפה מאוד. מכנסיים מחפרים על גילוי עריות. יובן מה שפירש רבינו בחיי. אומר רבינו בחיי, התורה מונה כאן שישה בגדים. פתחנו את השיעור ואמרנו, מתוך שמונה התורה מונה בהתחלה שישה, ואלה הבגדים אשר יעשו חושן ואפוד ומעיל, כותונת תשבץ, מצנפת ואבנת. מה חסרים לנו כאן? מה חסר? מכנסיים וציץ, שני דברים חסרים. שואלים כל המפרשים, בעל הטורים, קליוקו, רשב"ם, אבן עזרא, איפה הציץ, איפה המכנסיים? מה התשובה שהם עונים? כותב בעל הטורים, ציץ לא בגד. זה לא בגד. אומרת התורה, ואלה הבגדים אשר יעשו לא בגד. מכנסיים בגד, אבל הוא לא לכבוד או לתפארת. אומרת התורה, ואלה הבגדים אשר יעשו לכבוד או לתפארת. מכנסיים לא נעשה לכבוד או לתפארת. למה עושים מכנסיים? לחסות בשר ערווה. אז זה לא נעשה לכבוד או לתפארת, לכן זה לא מנוי כאן. אז מכנסיים לא מנוי כי הוא לא לכבוד או לתפארת. הציץ לא מנוי, למה? כי הוא לא בגד. כך כותב לנו בעל הטורים במקום, כך כותב הכלי יקר. אומר רבנו בחיי, בוא ותראה, אומרת התורה, ואלה הבגדים אשר יעשו חושן ואפוד ומעיל וכתונת תשבט מצנפת ואבנת, ובסוף הפרשה נאמר, וילבשתה אותם לארון הכהן. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, אתה מלביש את הבגדים האלה לארון הכהן. איזה בגדים? חושן, אפוד ומעיל, כתונת תשבט מצנפת ואבנת. יפה מאוד. מה עם מכנסיים? מה עם מכנסיים? מכנסיים, אומר רבינו בחיי, משה רבינו לא מלביש אותו. מי מלביש אותו? זה הוא לובש לבד. כי המכנסיים היה לובש אותם לעצמו בעצנע. למה? כדי שלא תבין שהמכנסיים היו בכלל וילבשתם. הוא צריך בהכרח להזכירם באחרונה, ואי אפשר שיכללם ביחד עם שאר הבגדים. באופן שעניין המכנסיים מראים לנו עד כמה העניין של הצניעות, שמשה רבינו לא מלביש את אהרון הכהן, הוא פרישות וצניעות גדול. ולכן קירות האדם, המכנסיים, היה זוכר כל זה, הוא פורש מן הערווה, כדרך וראיתם אותו, ושכרתם את כל מצוות השם. ממשיך הלאה. מצנפת,
באה לכפר על גסי הרוח. רבותיי, מה האורך של המצנפת? כותב הרמב״ם, 16 עמוד. כמה זה 16 עמוד? 8 מטר. יפה מאוד. כותב לנו הספר, חוט של חסד. ובקריחות שקרח הכהן הגדול על ראשו, 40 קריחות. זה הסתובב, 40 קריחות על הראש, 40 סיבוב על הראש. הבנתם? מה נראה הכהן? עשה 40 סיבובים על הראש. כך הוא כותב כאן. הרמב״ם לא כותב כמה סיבובים. הוא אומר רק שזה היה 16 עמוד. כך הוא כותב, הוא לא כותב כמה זה, כמה סיבוב. הוא כותב 40 עמוד. וכמו שכתב בשבט יהודה, יזכור האדם למה 40 סיבובים, למה עשה את זה 40 סיבובים? כדי שיזכור האדם מדור המבול, שנימוכו מן העולם ב-40 יום, כנגד יצירת הבלד. המבול נמשך על פני כמה זמן? 40 יום, כנגד יצירת הבלד. וכל מה שעשו והשחיתו בזנות, גרם להם הגאווה. כל מה שקרה באותו יום, באותו דור, כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ, הכל בגלל הגאווה. והיא כי החל האדם לרוב, כמו שנתגאו, אמרו חז"ל, וגם זה גרם ובנות יוולדו להם, ויראו בני האדם, את בנות האדם כי טובות הן לה, ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו. הרי שהגאווה גרם אבדתה מן העולם, שבאה להם מבול 40 יום, ובראות מצנפת הכהן, שהיא 40 קריחות על ראשו, ישפיל אותו גאוותו, הוא יפסיק להיות בעל גאיבה. הוא יזכיר על ידי כך 40 יום של דרך המבול, שגרם להם הגאווה. אומר לנו, ברגע שאתה רואה את המצנפת, והמצנפת הזאת הייתה על הראש עם 40 סיבובים, תזכור את ה-40 יום של המבול, ותזכור שכל זה בא להם כיוון שהם התגאו, כך אומרת הגמרא, במסכת סנהדרין. אם ככה זה בא לעורר אותך, ראית את זה, זה יעורר אותך לעניין הגאווה. מעיל, מכפר על לשון הרע. כתוב בפסוק, כתוב, היה פי ראשו בתוכו, שפה יהיה לפיו סביב, מעשה הורג, כפי תחרה, יהיה לו, לא יקרע. באופן שמעשה המעיל היה מורה לו דרך מוסר תוכחת חיים, שראוי לאדם שיהיה לו שפה לפיו סביב, ולא ידבר שום לשון הרע כלל. זה הדבר שאתה רואה בצורה של המעיל, איך להישמר מפני דיבורים רעים. והחושן מכפר על הדינים. כאן יש לו מאמר ארוך להסביר איך החושן מכפר על הדינים. אבל ההתחלה שלו אומר, בגלל מה הוא זכה לחושן המשפט, אומרת הגמרא במסכת שבת, קלט, אומר המדרש של קוד שמוני, אמר רב שמלוי, בשכר ורעך ושמח בליבו, היות למשה רבינו בא לגאול את ישראל, ואהרון עד אז היה מנהיג במצרים, בשכר ורעך ושמח בליבו, זכה בחושן המשפט על ליבו. ובזה יובן שהחושן מכפר על הדין, שבראות האדם החושן יזכור בדעתו, שזכה אהרון בשכר זה, בשכר שמחשב את ליבו, ששמח בגדולת אחיו, ובזה יבוא להישמר בעצמו, מדבר הנתון בליבו, שהיא החוכמה. הוא ממשיך הלאה להסביר בעוד דף שלם מה מונח בזה. הציץ מכפר על עזות פנים. שבראות האדם את הציץ, שסגולתו למרק פני עובדי עבירה. למה? אם היית רוצה לדעת אם הבן אדם היה עובר עבירה או לא, היית מעביר אותו לפני הציץ, כך אומרת הגמרא. במלחמת מדיין, אמר הקדוש ברוך הוא, וכל אישה יודעתי שרוגו. מאיפה אתה יודע? אומרת הגמרא במסכת יבמות, בדף סמך עמוד ב', אומרת הגמרא, מינה ידי, איך ידעו? אמר רב הונא בר ביזנא, אמר רבי שמעון חסידא, העבירום לפני הציץ. כל שפניה מוריקות, בידוע שראויה להיבהל. אין פניה מוריקות, אז לא. אמר רב נחמן, סימן לעבירה הדרוקן. אומר רש"י, הדרוקן, פניהם מוריקות של עובדי עבירה. וגם פירש, פניה מוריקות, נס היה. ולכן בראות האדם הנס הזה שהיה בציץ, שמרקות פנים, הניזהר עצמו בעניין הפנים שלא יהיו עזי פנים. עצם ראיית הציץ מזכירה לך שהציץ הזה היה מגלה עוברי עבירה. אם הוא מגלה עובדי עבירה, אז אתה מעצמך ניזהר מהעבירה הזאת. עד כאן הדברים שהוא כותב, דבר נפלא. הוא ממשיך עוד כלך אחד, שעל ידי זה שאתה רואה את הציץ ואתה רואה שהוא מאיר פני עבירה, אתה הופך להיות בעל אדם ביישן. ואדם שהוא ביישן, אומרים חז"ל, לא במהרה הוא חוטא, ונזהר מאוד בעניין הזה של עד פנים לגיהנום, ובושת פנים לגן עדן, כמו שאומרת המשנה במסכת קלה בפרק א', משנה ט"ז. האפוד מכפר על עבודה זרה. איפה עבודה זרה? שבראות האדם באפוד את אותם השרשראות הרומזות לשרשראות האהבה
והקשר העמית והמקשר אותנו להבינו שבשמיים, השרשראות האלה היו מחברים אותנו להראות כמה אנחנו קשורים. יעקב חבל נחלתו, עם ישראל קשור אל הקדוש ברוך הוא, ועל ידי זה הוא מתנתק מעבודה זרה. שהוא רואה את הכהן הגדול הולך עם האפוד, האפוד מחפר על עבודה זרה. אתה רואה את הקשר שיש בין הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל, זה מחפר על עניין עבודה זרה. כך כותב לנו הספר חוץ של חסד. וכאן הוא מוסיף עוד נקודה אחת, ראויה לציון. כותב הספר חוץ של חסד, בוא תראה דבר מעניין. ולא כתב הקדוש ברוך הוא מה מחפר על חילול שבת. יש לך 8 בגדים, מה מחפר על חילול שבת? חילול שבת, מה מחפר על זה? אדם מחלה שבת, מה? מחפר על גאווה יש לך, מחפר על תאווה יש לך, מחפר על עבודה זרה יש, גילוי עריות יש, יש לך גם שפיכות דמים, יש לך גם, עיוות הדין יש לך גם. מה מחפר על חילול שבת, הוא שואל? ומה מחפר על כיבוד אביהם? חסר לנו עבירות? מה מחפר על הדברים האלה? והוא מוציא מרשות לרשות, מה מונח כאן? כותב לנו הספר חוץ של חסד, בוא ותראה. העבירה הראשונה שאמרו חז"ל שהאפוד מחפר על מה? על מה מחפר האפוד? על עבודה זרה. ובהם כלול חילול שבת. זה המחלל שבת, אומרת הגמרא, כאילו עובד עבודה זרה. אתה לא צריך לטוב חילול שבת. אם כתבת עבודה זרה, אחד שמחלל שבת כמו, כעובד עבודה זרה, כך כתוב. וכל מי ששומר שבת, כאילו כופר בעבודה זרה. לכן אומרת הגמרא, כל השומר שבת כלחתו אפילו עבד עבודה זרה. כדור אנוש, מוכלים לו. אתה רואה ששבת זה תשובת המשקל לעבודה זרה. וכן מחפר האפוד על אדם שלובש שעטנז. למה הוא מחפר על אדם שלובש שעטנז? כי שעטנז זה אותיות שטן עז. האותיות של שעטנז זה שטן עז. מה זה שטן עז? שטן, נקרא בתוך שעטנז, יש לך שטן בעבודה זרה. עז זה ראשי תיבות עבודה זרה. אז זה מחפר גם על זה. אז אדם שהולך בשעטנז, הלבישת האפוד, מחפרת גם על זה, כי הוא גם כן ענף מענפי עבודה זרה. וכן אדם המבטל מפרט הפרשת חלה, אדם שלא הפריש הפרשת חלה, גם הוא, הכפרה שלו, באה על ידי האפוד. למה? כי חז"ל הקדושים אומרים בויקרא רבה פרשת ט"ו, למה נסמכה פרשת חלה לעבודה זרה? למה? לומר לך שכי אדם שמפריש חלה, כאילו כופר בעבודה זרה, ואחד שלא כופר בעבודה זרה, כאילו מה? כאילו מודה בעבודה זרה. אם אתם זוכרים, יש על זה גמרא, אני לא רוצה עכשיו להיכנס לעניין הזה. הגמרא מספרת על רב אשי, ושאל אותו, מנשה יש לו חלק, אין לו חלק, שם הגמרא מביאה, מאיך אנחנו מגדירים, מאיפה אנחנו, דבר ראשון, מאיפה אנחנו מברכים, הוא אמר ממה? מאיך הדקדים בשולה, הרדים בשולה. אז מה הוא שאל אותו? אז איך אתה עובד עבודה זרה? למדנו שיש שם קשר בין העניין של הפרשת חלה והברכה שאתה עושה על הלחם לעניין של עבודה זרה. ולכן הוא אומר שכתוב כאן שהאפוד מחפר על עבודה זרה, זה כפרה כללית, יש לנו הכל נמצא בתוכו. וכן המעיל מחפר על לשון הרע, שכמה וכמה עבירות תלולות בתוך העניין הזה של לשון הרע. ולכן אמרו חז"ל, כל המספר לשון הרע, והוא קט לפרי לשון הרע, אינו רואה פני שכינה. ממילא הוא אומר, העבירות האלה נבחרו, מה מונח בעניין הזה? העבירות האלה נבחרו, כי יש בהם כפרה להמון עבירות שנכללו בתוכם, גם שהן לא כתובות. הבאתי לך עבודה זרה, כוללת שבת, כוללת שעטנז, כוללת הפרשת חלה, כוללת הרבה עבירות שכלולות בתוך האפוד של עבודה זרה. עד כאן הדברים הנפלאים של הספר חוץ של חסד. עם אלה הדברים אני רוצה ללכת לעוד שאלה אחת, ובעזרת השם ממנה להיכנס לתוך הנושא. כאשר התורה מצווה אותנו לעשות את הבגדים, מונה התורה 6 בגדים. ואלה הבגדים אשר יעשו, אומרת התורה, מה מונה? אומרת, חושן ואפוד ומעיל, וכתונת תשבט, מצנפת ואבנת. אלה 6 הבגדים שמצוינים. אומר בעל הטורים פה, לא מופיע פה ציץ, כי ציץ איננו בגד, ומכנסיים בא לחסות בשר ערווה, והוא לא שייך לכבוד ולתפארת. יפה מאוד. כשהתורה מדברת על העשייה, הכלי הראשון שהתורה מדברת עליו, מה התורה מדברת? על האפוד. ועשו את האפוד, זהב, תכלת וארגמן וכו'. שואל הכלי יקר, שאלה עצומה. שואל הצרור המור, שאלה עצומה. שואל הנציב, שאלה עצומה. פתח בחושן והתחיל באפוד. אמרת, אלה הבגדים אשר יעשו, חושן
ואפוד ומעיל כתונה תשבץ מצנפת ואבנת. פתח במה? בחושן. ברשימה אתה מביא ראשון חושן. בעשייה פסוק אחר כך, ועשו את האפוד, זהב ותכלת וארגמן תולעת שני, ושש מוזר, מעשה חושב, שתי כתפות חובות יהיה לו אל שני קצותיו וחובר, וחשב עבודתו אשר עליו כמעשה הוא ממנו יהיה. ולקחת את שתי אבני השוהם, ופיתחת עליהם שמות בני ישראל, שישה משמותם על האבן האחד, ושמות השישה הנותרים על האבן השני. שואל אם ככה, שואל הכלי הקר, שואל הנציב, שואל הצרור המור, פתח בחושן וסיים במה? באפוד, למה זה ככה? התשובה שהם עונים כולם פה אחד אותה תשובה. מה התשובה? החושן הוא הכי חשוב, החושן הוא מקבילה לארון הברית. החושן מקביל לארון הברית. מה מונח בארון הברית? בארון הברית מונחים הלוחות הקדושים. דע לך שאותו דבר החושן. אני לא הולך עכשיו להסביר את החושן, אנחנו נדבר על החושן בעזרת השם שיעור בפני עצמו, רק לומר יסוד אחד. מה אני רוצה לומר על החושן? החושן אומר את התורה צריך להיות זרת אורכו וזרת רוחבו. איך עושים אותו, את הזרת אורכו וזרת רוחבו? מחלוקת רמב״ם, מחלוקת רמב״ם ורוקח. האם עושים את זה בצורה כזאת שמה? אתה לוקח את החוטים ושוזר מהם, עושה מהם את האפוד, מה הגודל שלהם? זרת זה חצי אמה, כך אומרת הגמרא במסכת עירובין בעוד כמה. החצי אמה, אמה זה, יש כאלה שאומרים 58 סנטימטר ויש אומרים 50 סנטימטר. אם אתה אומר 50 סנטימטר, אז כמה זה? החושן הוא זרת אורכו וזרת רוחבו, זרת זה חצי אמה, אז כמה זה? 25 סנטימטר על 25 סנטימטר. איך עשו? הרמב״ם אומר שעשו אותו זרת אורכו ואמה רוחבו. זרת אורכו ואמה רוחבו, ואז מה? היו מקפלים אותו בפנים. היו עושים אמה על חצי אמה ומקפלים אותו. וכשאתה מקפל אותו זה נהיה חצי על חצי. חצי אמה על חצי אמה. זרת אורכו וזרת רוחבו. לשיטת הרוקח עשו אותו אמה על אמה. אמה אורכו ואמה רוחבו, אומר הרוקח. ומקפלים אותו פעמיים, פעם אחת ככה ופעם אחת ככה, מקפלים אותו פעמיים. אם אתה מקפל אותו פעמיים, אז אתה מקבל שתי כיסים, כיס אחד וכיס שתיים. אם אתה מקפל אותו פעם אחת, קיבלת רק כיס אחד. אם אתה מקפל אותו פעמיים, אתה מקבל שתי כיסים. עליהם שמים שתי טבעות, והם היו קשורים אל האפוד. זה מה שכתוב בפסוק, אתה לוקח אותם והם קשורים, אלא אפוד, זה מה שכתוב כאן, שתי כתפות חוברות יהיה לו, שתי כתותה וחובר, וחשב עפודתו אשר עליו, כמעשה הוא, אתה לוקח את האפוד, את האפוד, מחבר אותו אל החושן, ואתה מחבר אותם ביחד. בקיפולים האלה, כתוב בחז"ל, היה מונח שם השם. איזה שם השם, אנחנו בעזרת השם נראה, לא בשיעור הזה, נקדיש איזה שיעור בפני עצמו, שם נאמר שם של עין ב' מונח בתוכו, מי כתב אותו צריך לראות ברמב"ן, מי כתב בדיוק את השם הזה, היה מונח בתוכו, וממנו האורים והתומים. האורים והתומים הם מקבילות לשני לוחות הברית, זה מה שיש לנו. האפוד בא לחפר על מה? על עבודה זרה. החושן בא לחפר על עיוות הדין, כמו שהבאנו את הגמרא במסכת פסחים, במסכת זבחים דף פחת, מסכת ערכין דף ט"ז. אומרת התורה צריך לחבר את החושן ביחד עם האפוד. אומר הצרור המור, זה ודאי שהחושן הוא הכי חשוב. אין מחלוקת. החושן הוא בתוכו שם השם, מזה אורים ותומים, הוא הכי חשוב. אז לכן פתחה התורה ואלה הבגדים אשר יעשו חושן. אז למה התורה כותבת ועשו אפוד? בגלל שאתה צריך לתלות את החושן. איפה תתלה אותו? יש לך אפוד, יש לך חושן, איפה תתלה אותו? אז מה? אם אתה להבדיל בין התמלה ובין הטהור, אני אומר, אני נותן לך תמונה יוקרתית מאוד ששווה 100,000 שקל. נו, תמונה יפה 100,000 שקל, מה אתה עשית? מה צריך לעשות? צריך לעשות חור בקיר, לשים דיבל, ועל הדיבל תשים את התמונה. יש לך חושן, נכון, יש לך יד חושן, הוא דבר חשוב מאוד החושן. אבל החושן הזה, צריך לתלות אותו על משהו, על מה תולים אותו? הוא מחובר בשתי כתפות אל האפוד. לכן לעשייה הקדים את האפוד, אומר צרור המור. זה ודאי שהחושן יותר חשוב. ויות והחושן יותר חשוב, אומרת התורה, ואלה הבגדים אשר יעשו חושן, זה הדבר הראשון. אבל מה, היות ואתה צריך לשים את החושן על משהו,
על מה אתה שם אותו? על שתי כתפות האפוד. אז לכן לעשייה הקדים את מה? הקדים את האפוד לפני החושן. אלה הדברים שכותב לנו צרור המור, אותו דבר תמצאו בנציב, אותו דבר גם בכלי יקר, דבר נפלא ביותר. בא הכלי יקר ושואל שאלה. אחרי שהוא שואל למה הקדים את החושן לפני האפוד, שואל הכלי יקר שאלה נפלאה. בשתי דברים בלבד כותבת התורה את המילה ואסור. הראשון קראנו בשבוע שעבר פרשת תרומה, אם לא שכחתם, ואסור. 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 אהרון עצי שיטים, המאתיים וחצי אורכו, המאה וחצי רוחבו, והמאה וחצי קומתו. בשום דבר לא כתוב באסור חוץ מאהרון. למה? אמר רבי יהודה ברבי שלום, אמר הקדוש ברוך למשה, ועשו, יבואו הכל ויעסקו בארון כדי שיעסקו כולם בתורה. ארון כולם צריכים להיות שותפים. נפלא. אומר הכלי יקר, כתוב עוד פריט אחד ועשו, הנה אומרת התורה, ועשו את האפוד זהב, תכלת וארגמן, תולעת שני ושש מוזר, מעשה חושב, הנה יש לך עוד ועשו. וכאן שתקו כל המפרשים, ואף אחד לא שואל למה כתוב ועשו. אומר למה? תשאל גם פה. למה השתנה כל הקבוע המקומות כתוב ועשית ועשה? פה פתאום ועשו, אף אחד לא שואל שאלות. כולם ברור להם, הכל בסדר גמור. ככה שואל הכלי יקר. אומר הכלי יקר תשובה נפלאה, ומו נלמד אותה ברשותכם בסייעת לדשמיא. אומר הכלי יקר, תדע לך אפוד בא לחפר על עבודה זרה. כך הבאנו את הממרה של רב ענני בר ססון. למה מביאים או למה עושים אפוד? אפוד מחפר על עבודה זרה, כמו שכתוב בפסוק. אם ככה אפוד בא לחפר על עבודה זרה, שם ועשו, למה? היות ועם ישראל עשה את העגל, וכולם היו בחטא העגל. אם כולם היו בחטא העגל, צריכים לעשות אפוד. אם צריכים לעשות אפוד, כי כולם יש לנו חטא בחטא העגל. תגידו לי, מה פתאום? לא לכולם יש חטא בחטא העגל. למה לא? רק 3,000 איש עשו בעגל. אבל מה אומר לנו רחיים הקדוש? מה הוא אומר? שאומנם לא כולם עשו את העגל, אבל כולם היו פסיביים, אף אחד לא עשה שום דבר. 3,000 עשו את העגל, ועוד כמה היה? 597,000 הסתכלו, כולם הסתכלו לראות מה יוצא. מה יש לכם? כל אחד לוקח מבוטה, מכניס להם מכות, ונגמר הסיפור. מה קרה? מה אתם יושבים כולם בשקט? מה, למה? הם ראו שאותם ערב רב, אמרו לזה לעשות, מה עשה חור? לא הסכים איתם, מה עשו לו? הרגו אותו. אז כולם קיבלו דום, אף אחד לא עשה שום דבר. ובמדרש כתוב שגם הרגו את ה-70 זקנים. כך אומר המדרש. אז כולם נחצו לפחד, לא עשו שום דבר. אז לא רובן ולא שמעון ולא לוי ולא יהודה, אף אחד לא עשה שום דבר. 597,000 היו פסיביים, לא נגעו בשום דבר ולא עשו שום דבר. אומר הרחיים הקדוש, מה האבון של עם ישראל בחטא העגל? עם ישראל לא עבד את העגל, 3,000 איש עבדו את העגל. אז מה העונש שמופיע להם? העונש הוא על מה? שלא מיכו. היה בידם למחות ולא מיכו. היו צריכים לצעוק שבת, צריכים לצעוק אבוי דזורי, לצעוק משהו, לגבי המחה, אף אחד לא עשה כלום. ואדם שלא מוחה, מה קורה לו? הוא נחשב חלק מעבירה. כמו שאומרת הגמרא במסכת שבת, אומרת הגמרא על פרתו של רבי אליעזר בן עזריה שהייתה יוצאת ברצועה שבין קרניה. שואלת הגמרא, פרתו של רבי אליעזר בן עזריה, מה פתאום? אלא מי? של שכנתו הייתה, ולא מיכה. היא לא מיכה, נחשבת פרה שלו. אם עם ישראל היה בעגל ולא עשה שום דבר, אז של מי זה האבון הזה? למי הוא שייך? לעם ישראל. אומר אם ככה, הכלי הקר, היות וכולם היו בחטא העגל, וכולם היו בחטא העגל, גם אם זה לא בצורה אקטיבית, אלא בצורה פסיבית, אז מה הם צריכים לעשות? צריכים להביא כפרה. מה הכפרה שמביאים? אומרת התורה, ועשו אפוד. כולם צריכים לעשות את האפוד. למה? כי האפוד בא לכפר על עבודה זרה. אז כמו שכולם חטאו בעבודה זרה, גם הכפרה צריכה להיות של כולם ביחד. אומר הכלי יקר, תירוץ נפלא ביותר. בוא ותראה דבר נפלא. כל אבון שאדם עושה אותו במחשבה, הוא לא מקבל עונש. למה? כי מחשבה רעה, אין הקדוש ברוך הוא מצרפה, רק אצל אומות העולם. אצל יהודים, מחשבה רעה לא מצרפה למעשה. אבל מחשבת עבודה זרה, מחשבה הקדוש ברוך הוא למעשה, כמו שכתוב בפסוק ביחזקאל, למען תפוס את ישראל בליבם. אז זה נתפס גם על זה עכשיו לא כמעשה.
ואומר הספר כלי יקר, גם מי שלא עבד אקטיבי, הייתה לו מחשבה פסיבית, מחשבה הייתה. אם הייתה מחשבה, אז מצרפים מחשבה למעשה. על מה מחפר האפוד? על מה? על עבודה זרה מחפר. אומרת התורה, וחשב עפודתו אשר עליו כמעשהו. גם מחשבה שאדם חושב עבודה זרה נחשב לו כמעשה. לכן אומרת התורה, וחשב עפודתו אשר עליו כמעשהו. זה כמו מעשה גופה. לכן מה? מחבר לנו את העניין של חשב האפוד ביחד עם המעשה. והזכיר לשון חשב, אומר הכלי יקר, המורה על המחשבה, לדרוש בו שהמחשבה בו כמעשה, רצה לומר כמעשה דמי, כי מטעם זה נעשה החשב כמעשהו לחפר על המחשבה, כי כמעשה דמי. עד כאן הדברים שכותב הכלי יקר. אם ככה רבותיי, בוא נלך רק עוד צנצן אחד, ויש לנו כאן ביאור יפהפה. רבותיי, שימו לב לדבר יפה מאוד. אומרת התורה, שעל כתפות האפוד, מה שמים? אומרת התורה, ולקחת את שני אבני השוהם, ופיתרת להם שמות בני ישראל, שישה משמותם, הלבן האחד, ושמות השישה הנותרים, הלבן השני. יפה מאוד. מה פתאום נמצאים השמות של עם ישראל על כתפות מה האפוד? הרי האפוד מחבה לחפר על עבודה זרה. מה זה עושה שם? הדבר הראשון צריך לדעת ששני אבנים כנגד שני לוחות הברית. זה דבר ראשון, שיתקלו כאן בבעל הטורים, כותב שזה שני לוחות הברית. אז מה יש לך שישה משמותם על האבן האחד, ושמות השישה נותרים על האבן השנית? כותב בעל הטורים, תראו דבר יפה יפה. אומר בעל הטורים, שישה משמותם על ראשי תיבות? שישה משמותם על ראשי תיבות? שמה. מה זה שמה? כמה זה מילים יש בשמה ישראל? שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. שישה משמותם, הלבן האחד. ושמות השישה הנותרים, מה זה השישה הנותרים? ברוך, שם, כבוד, מלכותו, לעולם ועד. ושמות השישה הנותרים על האבן השני. כותב לנו בעל התורים, שישה משמותם על ראשי תיבות, שמה. בא הרוקח, רבי אליעזר מגרמייזה, ואומר שישה משמותם על האבן האחד, שמה ישראל השם אלוקינו השם אחד, ושישה משמותם על האבן השנית כנגד מה? ברור שם כבוד מלכותו, לא למעט. מה החיבור? אומר הרוקח, בוא נלמד גמרא במסכת פסחים דף נון וב, למדנו אותה בעזרת השם בפרשת ויחי. אומר יעקב, אבינו לבנים שלו, יאספו ואגיד עליכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים, בבקשה תתקבצו, אני אגיד עליכם. הוא רוצה לגלות, פתאום הוא רואה שמה? שנסתלקה ממנו שכינה, והוא לא מצליח לגלות את הקץ. מה הוא אומר? אומר יעקב, הנה רש"י שמביא את הדברים, גמרא בפסחים נ"ו, מה הוא אומר? שמא יש ביניכם עובדי עבודה זרה, שמא יש בו פסול בבניי, כמו מאברהם יצא פסולת וזה, מאברהם יצא פסולת וזה, שמעאל, ומיצחק יצא פסולת וזה, אולי גם לי יש פסולת. האחים שמעו שאומר להם, אולי יש פסול בבניי, פתחו כולם ואמרו, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. ענה להם יעקב, מה? ברור שם כבוד מלכותו לעולם ועד. הפעם הראשונה ששמענו את המילים, ברור שם כבודו לעולם ועד, אין כזה פסוק. אנשים חושבים, אתה שואל, איפה כתוב ברור שם? כולם לך, יחזקאל. איזה יחזקאל, מאיפה? אין כזה פסוק. אין פסוק. יש ברור שם כבודו, זה משה רבינו הוריד אותו מהמרום, אומרת הגמרא. יעקב אבינו, מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו, שם הוא ראה מלאכי אלוקים, אומרים ברוך שם, איפה הוא ידע את הפסוק הזה? זה פסוק של מלאכי השרת. לכן ביום כיפור אנחנו אומרים אותו בקול, כי אנחנו דומים. יוחים, יפה מאוד. ביום חול אנחנו אומרים אותו בשקט. הגמרא אומרת, משל לאחד שגנב דבר מבית המלכות, ככה הגמרא מביאה במסכת פסחים. רבותיי, למדנו כאן יסוד נפלא. שישה משמותם, אומר הרוקח, שמע ישראל, ברוך שם, שני דברים. מתי יצא הפסוקים האלה החוצה? גם שמע ישראל לא נאמר קודם. מתי עם ישראל אמר שמע ישראל קודם? אין פסוק כזה, שמע ישראל, בחומש בראשית. מאיפה זה יצא? השבטים הקדושים אמרו שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אומר המדרש, עד היום אנחנו אומרים שמע ישראל, על מה אנחנו קוראים? ליעקב אבינו שקבור בחברון, אומרים שמע ישראל, יעקב תשמע, השם אלוקינו, השם אחד, אבא, אנחנו עדיין מחזיקים בהשם אחד.
יוצא ששמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, זה הדבר שבו הראו השבטים ליעקב אבינו, שאין להם אחד וחלילה פסול ואין אף אחד שעובד עבודה זרה. מה הפסוק? שמע ישראל. יעקב ענה להם, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין דבר נפלא. אם אתה אומר שהאפוד בא לכפר על עבודה זרה, מה הדבר שעוקר עבודה זרה? מה עוקר? שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אומר לנו הקדוש ברוך הוא, שישה משמותם על האבן האחד כנגד שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. שישה משמותם על האבן השנית כנגד מה? ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. פירוש הדבר שזה בא לעקור את העבודה זרה, כי האפוד בא לכפר על עבודה זרה. איך העבודה זרה מתכפרת? שמע ישראל, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. בא חתם סופר ואומר חידוש עצום בפני עצמו. אומר החתם סופר חידוש, כך מופיע בשמו. אומר החתם סופר, שני האבנים שנמצאים משני הצדדים, שישה משמותם ושישה משמותם, איפה מצאנו את זה? בפרשת כי תבוא, יש לנו שישה שבטים עבדו על הר גריזים, ושישה שבטים עמדו על הר, והלוויים עמדו למטה. אומר לנו החתם סופר, שם נשבענו לקדוש ברוך הוא, שאנחנו נמשיך לקיים את התורה. מה ארור הראשון שכתוב שם? ארור האיש אשר יעשה פסל, וכל מסכה, תואבת השם מעשה ידך הרץ, ושם בסתר, ואמר אמן. הדבר הראשון שמדברים שם על עבודה זרה, אומר החתם סופר, אבן אחת שישה שמות כנגד הר גריזים, אבן השנייה שש שמות כנגד הר עיבל, והראש של הכהן שבאמצע זה כנגד הלוויים, ולכן זה נמצא כאן שני הכתפות האלה משני הצדדים, כנגד הר גריזים והר עיבל. טוב, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, בוא נאמר הקדמה יפהפייה של אדוננו החידה, זכותו תגן עלינו רבי דוד אזולאי, אבל אני רוצה קצת מה שנקרא להוסיף בו טעם לדברים בסייעתא דשמיא. את הרעיון מצאתי בספר סס באמרתך, וממנו ניקח את דברי החידה בספרות תורה אור, ונוסיף עליו קצת רעיונות. רבותיי, כולנו יודעים, חשב אדם לעשות מצווה ולא עשה, מעלה עליו הכתוב, הנה, כולם יודעים, כי אתם, בלי לעשות, אנחנו כולם חזקים. נכון? חשב אדם לעשות, כולם אומרים, כאילו עשה, למה לא? בסדר גמור. חשב אדם לעשות עבירה, ולא עשה, לא נחשב. ואצל אומות העולם, כן נחשב, יפה מאוד. חשב אדם מחשבת עבודה זרה, מה? נחשב לו כעבירה? שואל החידה, שאלה מאוד פשוטה, איך זה עובד? מחשבה עושה משהו, מחשבה לא עושה כלום? לא הבנתי. אם אתה אומר מחשבה טובה, הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה, אז המחשבה עושה משהו. מחשבה רעה, אתה אומר, לא עושה כלום. אז מחשבה לא עושה כלום. אם מחשבה לא עושה כלום, אז איך היא עושה במה? איך היא עושה בעבודה זרה? כך שואל החידה, שאלה מאוד יפה. אומר החידה דבר פלא, רבותיי, פלא, פלא, פלאי פלאות. בוא תראה, אומר הספר חידה בספרו תורה אור. רבותיי, אומר החידה, אף אחד לא יודע מעשה בני אדם. מה נעשה בליבו של האדם? אף אחד לא יודע. אדם עשה עבירה, אומרת לנו המשנה. עבר עבירה אחת, קונה לו? קטגור. עשה מצווה אחת, קונה לו? קטגור. פירוש הדבר, ברגע שאתה עושה מצוות, צומחים. נתת 100 שקל צדקה, 100 סנגורים. נתת 1,000 שקל, נתת מיליון, מיליון סנגורים. ככה אתה מייצר. עברת עבירה, עברה קטגור. הקטגור הזה כל הזמן צועק, הלו, מה צריך לראות אותו, מה עושים? ברגע שאדם עושה תשובה, מה הוא עושה? מחסל אותו. אז לדעת שזו תשובה שהוא עושה, נפלא ביותר. אז עבירה, כשבן אדם עובר עבירה, עבירה בונה קטגור. המצווה בורה, סנגור, יפה מאוד. מחשבה, אף אחד לא יודע מחשבות. אף אחד. מי יודע מחשבות? רק בורא עולם. אחינו האשכנזים אומרים בראש שנה ויום כיפור, ליודע מחשבות ביום דין. קדוש ברוך הוא יודע מחשבות, הוא קורא מחשבות. ברגע שהגיע שמואל למשוך את אחד מבניו של ישי למלך, הוא נכנס הביתה, הוא רואה את אליהו ואומר, וואה, הנה זה נראה לי, זה נראה לי המלך, הוא מתאים להיות מלך. מה נאמר לו? אל תביט אל מראהו ואל גבה קומתו. למה? כי מה עשתיו? ומה השם המשך הפסוק? השם יראה, אדם יראה
לעיניים, והשם יראה. יפה מאוד. אז מי רואה מה נעשה בליבו של אדם? רק הקדוש ברוך הוא. מלאכים יודעים מה נעשה בליבו של אדם? לא. אנחנו אומרים, אחינו האשכנזים אומרים כל יום 13 אני מאמין, אבל מלא. אני מאמין באמונה שלמה שהבורא יתברך שמו יודע כל מעשה בני אדם וכל מחשבותיו, שנאמר היוצר יחד ליבם והמבין את כל מעשה. יפה מאוד. אצל בני עדות המזרח אין 13 אני מאמין. יש אני מאמין אחד עם 13 חלקים, נכון? אני מאמין שאין עבודה לזולתו, ויודע מחשבות בני אדם. מזכירים הכל בקצרה, ישר, הקדוש ברוך הוא יודע מחשבות אדם. רבותיי, בימים נוראים אנחנו אומרים מה? אתה יודע רזי עולם, ומה? בתעלומות סתרי כל חי. אתה חופש כל חדרי בטן, ובוחן כליות בלב, ואין דבר נעלם ממך, ואין דבר ונסתר מנגד עיניך. הכל גלוי וידוע לפניך, השם אלוקינו, אתה יודע את הכל. יפה מאוד. אדם חושב מחשבת מצווה, מלאך לא יודע. אדם חושב מחשבת עבירה, הוא לא יודע. למה? כי מלאך נברא רק ממעשה. עשית מעשה טוב, נברא סנגור. עשית מעשה רע, נברא קטגור. יפה מאוד. מלאך לא יודע מחשבות. לכן זה הפלוס הגדול שיש ביום כיפור. ונשגב השם לבדו ביום ההוא. ביום כיפור הקדוש ברוך הוא יושב לבד, אין מאמינים ואין מסמילים, אף אחד לא נמצא שם. והקדוש ברוך הוא יודע כמה מחשבות טובות יש לנו, וכמה מחשבות טובות אנחנו חושבים. ביום אחד, כמה מחשבות טובות עוברות לכם בלב? תגידו את האמת, מיליונים של מחשבות טובות עוברים לנו בלב, אנחנו אפילו לא שמים לב, כי אנחנו כל הזמן עסוקים. מיליונים של מחשבות טובות, נכון? אתה רואה בן אדם, אתה רואה בניין של ישיבה שלא גמור, ריבונו של עולם, אם רק היה לי 50 מיליון, 40 הייתי נותן לך. כבר זכית ל-40 מיליון מצוות. נכון? אם רק היה לי, אם רק היה לי זה, הייתי עושה, רק היה לי זה, הייתי עושה, אם רק יכול, הייתי בא. הכל מצוות ברגע אחד. אין לך זמן לחשוב על עבירות. אתה חושב כל הזמן רק על מצוות, הכל בסדר גמור. יפה מאוד. מחשבות טובות מלאכים לא קוראים. גם מחשבות רעות הם לא קוראים. אומר הספר, אומר הירושלמי, כתוב בספר איוב, השם נתן והשם לקח, אי שם השם מבורך. שואל הירושלמי, למה כתוב השם נתן והשם לקח? היית צריך לומר, השם נתן והשם לקח, לא בלי ו. השם נתן, השם לקח, אי שם השם מבורך. למה בנתינה כתוב השם נתן, בלקיחה כתוב והשם לקח? למה ו? השם לקח. אומר הירושלמי, כשהוא נותן, הוא נותן לבד, הוא לא מתייעץ עם אף אחד. שהוא הולך לקחת ממישהו משהו, מתייעץ עם בית דינו. על כל מקום שכתוב ו... מה זה אומר ו? והשם לקח. מה זה והשם לקח? הוא בית דינו. רבותיי, לא שאני יודע מה נעשה במרום, אבל בואו נתאר לעצמנו. אדם חושב מחשבות טובות. קדוש ברוך הוא אומר, כמה מחשבות. אם היה לי 50 מיליון, הייתי נותן 40 לישיבות. אומר הקדוש ברוך הוא, תנו לו 50 מיליון. הוא חושב טוב, תנו לו! הוא לא שואל את מלאכי השרתים לתת לו. למה? מלאכי השרתים, מה אתה נותן לו? אתה יודע כמה עבירות יש לו? הוא לא שואל, הוא נותן. יפה מאוד. הוא עושה רואה מחשבות רעות, ולא רק מחשבות רעות, ביצוע של מחשבות רעות. הבן אדם רוצה לגנוב, ולא רק רוצה לגנוב במחשבה. הוא גונב. הוא לא עושה את זה בפועל. הוא עולה על המרזב לקומה שנייה כדי לגנוב, הוא מגיע לקומה שנייה, הוא מתחרט. אז הוא לא רק חשב מחשבות, הוא גם עשה, הוא הלך. לקח סולם, עלה, טיפס על מרזב, לקח לום, לקח מאיזה מסכה, הכל לקח. הוא עולה להיכנס עכשיו לתוך בית. למה יצא באמצע הדרך קומה שאני אומר מה? עוד שתי קומות, זה מדי מספיק, אני עוצר יורד. מחשבה רע. מצרפה למעשה או לא? לא, יפה מאוד. אם הוא עושה את זה פעמיים? גם לא. ושלוש? גם לא, יפה מאוד. אומר הקדוש ברוך הוא, תשמע, אני לא מצרף למעשה, אבל אני רוצה ללמד אותו פרק בדרך ארץ. מה הפרק בדרך ארץ? בוא ניתן לו מכה. ניתן לו מכה, שיפסיק לעלות על מרזבים. לא דברים גדולים, שישבור את הרגל. לא דברים גדולים, לא אמרתי פה. שבר, כמה זה שבר? 6 שבועות בגבס, זה הכל, לא משהו בגבס. המרזבים הוא לא יכול לעלות, בקושי מדרגות. חלט, נו מה? כדי לעשות את זה, מה הוא צריך לעשות? להתייעץ עם מי?
הם בדינו. השם נתן לתת, הוא לא שואל, מה כתוב הירושלמי? והשם לקח, לקח התומה, והשם עם מי? הוא מתייעץ עם מי? בדינו. יפה מאוד. דבר ראשון, כתוב סתם, תדעו, יש סיפור מאוד מפורסם על הבן איש חי. בא אליו בחור אחד שהיה גנב, השם ירחם, ובא לבן איש חי וביקש ממנו שיורה לו דרך תשובה. מה עושה? אני גנב. אמר לו הבן איש חי, תקבל לעצמך להגיד רק אמת. אמת! זה הכל. אמר לו, כבוד הרב, אני אתכן, אני לא שקרן, אני גנב. אמר לו, שמעתי, ואני אומר לך, בבקשה, קבל על עצמך לומר רק אמת. הוא מסתכל עוד פעם על הבן איש חי, אומר, אולי בעיה, אומר, הרב, אני לא שקרן, אני גנב. אמר לו, שמעתי, שאתה גנב, אני אחזור. אני גנב, ואני רוצה תשובה. אמרתי, בבקשה, תשובה, תדבר רק אמת. אומר לו, הגנב, כבוד הרב, מה הקשר? אמר לו, תעשה מה שאני אומר לך. נו, הגנב החליט שהוא הולך לעשות עכשיו מבצע. הוא הולך לגנוב. מה זה לגנוב? הוא היה איזו אישה עשירה אחת, רווקה, עשירה, מלא כסף, הוא אומר, כנס אצלה, יהיה מלא ציפית, ברוך השם, מלא קנטלברות וזה, מלא, יהיה חופש כמה שנים, והכל בסדר גמר. הוא נמצא בתוך הבית, ממלא את כל הציפיות, הכל מלא כבר הכל, קנטלברות וזה, וכלי כסף וכלי זהב ושמלות, והשם נתן את חן העם, וישילום בן פורת יוסף, מכניס הכל, עומד לצאת, ואז רגע אומר, ישאל אותי הרב בישיבה, איפה הייתי? מה אני אגיד לו? אני צריך לשקר לו, מה אני אגיד לו? מה אני אגיד לו את האמת? שהייתי אצל הבית של השירה הזאת וגנבתי משם כלי כסף, מה אני אגיד לו? מה אני אגיד לו? מישהו פוגש אותי בלמטה, אומר, מה יש לך בסקית? מה אני אגיד לו? נוצות? מה? אני צריך להגיד לו את האמת, הכנסתי לכלא. זרק את זה וברח. נו, הוא זרק את זה וברח, הוא אומר, צריך להגיד את האמת, זהו, הבנתי את המלכודת, גמרנו. חזר לישיבה, לא יודע מה הבחור ישיבה, אבל חזר, והתחיל ללמוד. אומר, כתוב בספר על הבן איש חי, לא חלפו אלה ימים מועטים, ובאה רווקה הסקנה הזאת, הגיעה לבן איש חי, ואמר לו, כבוד הרב, אל תשאל, היה אצלי גנב בבית. מילה שקים של כסף זרק את זה, מאז אני מפחדת לישון, מפחדת להירדם, יבוא פעם גנב, הפעם לא הייתי בבית. בפעם הבאה הוא בא, לא יודעת, בטח שמרה, אז זרק את זה. ובפעם הבאה יתפוס לו, יוריד לי את הראש. אני לא מסוגלת, תמצא לי מהר חתן. אמר הבן איש חי, יש לי בחור טוב מאוד. יש לי משלך בחור טוב מאוד. הלך, קרא לבחור הזה, אמר, בבקשה, תיפגש איתה. נפגשו והתחתנו. אומר, למה? הוא יודע לשמור על בית. הוא כבר היה שם, הוא גם מכיר את הבית טוב. הוא יודע כל דבר איפה נמצא. חיתנו אותם, אומר הבן איש חי, אם אתה הולך בדרך של אמת, אומר, מה שמגיע לך תקבל, הכל בסדר גמור, לא צריך ללכת רחוק. עד כאן הדברים שכתובים כאן בסייעתא דשמיא. אני חוזר בחזרה. מחשבת טוב, אתה יכול לקבל מצווה. מחשבת רעה, הוא בדינו. לקחת הוא בדינו. שואל הבן איש חי שאלה מאוד יפה. רבותיי, למה אדם שחשב רע, לא נחשב לו לעבירה? אדם שחשב עבודה זרה, כן נחשב לו לעבירה. אומר למה? אומר הבן איש חי, רבותיי, הברקה, מבהילה. אני אתן את זה בשפה שלי, בסליחה מכבודו של אדוננו החידה, שלא יחס עליי. רבותיי, יש עבירות שאדם עושה אותם עם הקדוש ברוך הוא ביחד. אתם יודעים שיש כזה דבר. הוא מאמין בקדוש ברוך הוא, מה זה מאמין? הוא מאמין 24/7. מאמין, מאמין, אומר שמה ישראל 3 פעמים ביום. בוקר, ערב, קריאה שמה למיטה, ואפילו רבנו תם גם. הוא הכל שמה, יפה מאוד. אבל הוא עובר עבירה. איך זה מסתדר? הוא לא חס וחלילה מבעט בקדוש ברוך הוא. הוא ממשיך להאמין בקדוש ברוך הוא באמונה שלמה. אז למה הוא עובר את העבירה? כי היצר הרע התלבש עליו. הוא מאמין בקדוש ברוך הוא. איך זה מסתדר? מסתדר, עושים ראייה. ברא ברכות בשיטת העין יעקב. מה כתוב? גנבה אפומה דמחתרתה. מה זה גנבה אפומה דמחתרתה? גנב, הולך לגנוב. מבקש מהקדוש ברוך הוא רחמי שמיים. ריבונו של עולם, אנא ממך, אלוקי השמיים ואלוקי הארץ. אני עכשיו עולה לקומה רביעית. יהי רצון מלפניך, שבעזרת השם, שתדריכנו לשלום, ותכניסנו לשלום, ותוציאנו לחיים ולשמחה ולשלום,
והזקנה שאני נכנס בעזרת השם תישן טוב, בעזרת השם, ואם לא תישן טוב שהתרסיס שאני מתיז יעבוד עליה, ובעזרת השם אקח את התיק ואני אצא מהחור של המרפסת בשלום, ואני ארד מהמרזה בשלום, ואף אישה לא תתלה כביסה בשלוש וחצי, יעזירו אותי, וגם אם היא תראה אותי, שיקח לה זמן עד שהיא תגיע לטלפון, ושהיא תגיע לטלפון והתקשר 100, בדיוק השוטר יהיה באמצע המכשיר ויראה משחק, ואז מה? הוא לא ירים את הטלפון, כי הוא רוצה לראות מה נעשה שם, יפה מאוד, ואז מה? תחזירן לי לשלום, ותוציאן לי לשלום, הכל בסדר גמור, ואחרי כל זה, אם יהיה בוכת ריבונו של עולם, חצי לצדקה. גמרא, גרסת עין יעקב, לא אני אומר, גרסת עין יעקב, פירוש הדבר שמה, אפומה דמחתרת, הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא, אני לא מבין, אתה מאמין שיש קדוש ברוך הוא ואותנו מפרנס מקרני רמים עד ביצי קנים, אז מה אתה גונב? מה אתה גונב? תלך לעבוד. מה הוא אומר לך? צריך השתדלות. לך תעבוד, תהיה מורה, לך תעבוד, אני יודע מה, תעבוד, ממחלקת התברואה, תדביק מודעות, עכשיו יש הרבה פרנסה. נו, לך תעשה משהו, מה? הוא מאמין. אבל בסדר, הוא גם גונב. אומר השלה הקדוש, מחשבה רע, ואפילו ביצוע רע. גם אדם יכול לעשות את זה תוך כדי אמונה בקדוש ברוך הוא. אם ככה, הקדוש ברוך הוא רוצה להעניש מישהו על מחשבה רע. מלאכי השרת לא יודעים מחשבות. אמרנו כדי לקחת משהו ממישהו, מה הוא עושה? מתייעץ עם מי? עם בית דין. ניצב הקדוש ברוך הוא לפני בית הדין ואומר, בית הדין של מלאכי השרת, אני רוצה להעניש פלוני בן פלוני. מה הוא עשה? אם הוא עשה רע, היינו צריכים לברר בזה מלאכי השרת, קטגור, לא נברא קטגור. אז מה הוא עשה? אתה יודע מה הוא עשה? הוא חשב מחשבה רע. ריבונו של עולם, מאיפה אנחנו יודעים מחשבות? הוא אומר, אני אומר לכם, אני מעיד לכם שהיה מחשבה רע, אני קורא מחשבות. אדם יראה לעיניים, השם יראה ללבב. ריבונו של עולם, יש בעיה. למה בעיה? אתה לא יכול להעיד לנו. למה לא יכול להעיד לכם? כתבת בתורה, בנים אתם לשם אלוקיכם, אז הוא בן שלך. אם הוא בן שלך, אתה לא יכול להעיד עליו מה הוא חושב, כי אתה פסול לעדות. אבא לא יכול להעיד על הבן שלו. אנחנו לא יכולים לקבל את העדות. אומר הספר של הקדוש, שאדם חושב מחשבה רעה ונשאר דבוק בקדוש ברוך הוא, עובר עבירה, נכון, אבל הוא עדיין דבוק בקדוש ברוך הוא, היצרה משכנע אותו לעבור עבירה, הוא דבוק בקדוש ברוך הוא. אם הוא דבוק בקדוש ברוך הוא, אם ככה מה? ברגע שאדם עדיין דבוק בבורא, הוא נחשב בן של הקדוש ברוך הוא, עם כבנים, עם כעבדים. אומר השלה, אומר האחידה, אבל שבן אדם הולך לחשוב מחשבת עבודה זרה, מה הוא חושב? עבודה זרה. מה הוא חושב על עבודה זרה? אני עכשיו רוצה לעזוב את הקדוש ברוך הוא, ללכת לעבוד עבודה זרה. אז מי נהיה אבא שלך? אומר הנביא, האומרים לעץ, אבי אתה, ולאבן, אתה ילדתני. פירוש דבר שמה? ברגע שאדם הולך לעבוד עבודה זרה, אז הוא מתנתק מאבא שלו. מי האבא שלו? הקדוש ברוך הוא. מי נהיה עכשיו האבא שלו? העץ, העבודה זרה. אומר הקדוש ברוך הוא, במחשבת עבודה זרה, שם אני יכול להעיד. למה אני יכול להעיד? כי כאן אני לא פסול לעדות. לכן מחשבת עבירה שאתה עדיין נחשב בן, אבא, הקדוש ברוך הוא נחשב אבא ואתה בן, אז האבא לא יחשול להעיד על הבן, אבל במחשבת עבודה זרה, אומר החידה, ברגע שאתה כבר לא אבא, כי הוא לוקח עכשיו את העץ בתור אבא, אתה יכול לחצות עליו עדות. אם ככה אומרת הגמרא, על מחשבת עבירה אין מצרפה למעשה, כי הקדוש ברוך הוא לא יכול להעיד עליו, כי הוא נוגע בעדות. אבל כשמדובר על מחשבת עבודה זרה, מחשבת עזורה זרה, כן אפשר להעיד, כי אדם עזב את הקדוש ברוך הוא, אז הוא כבר לא אבא שלו כביכול. הוא לא אבא שלו, זה יכול להעיד עליו. עד כאן דברי החידה. לכן אומרת התורה בפרשת השבוע שלנו, וחשב עבודתו אשר עליו, כמעשהו, חשב עבודתו, מה שהאדם חושב במחשבת עבודה זרה, נחשב לו בעבודה זרה כמעשהו. לכן יש לנו את האפוד שבא לחפר על עבודה זרה. אומר לנו הכלי הקר, ועשו את האפוד, כולם צריכים, כי גם מי שלא חטא בפועל, בזה שהוא לא מיכה הוא חטא. הוא לא מיכה עד הוא חטא, וחוץ מזה שהוא לא מיכה הוא חטא, יש לו עוד עבירה, מה? שאלה לו במחשבה אולי, במחשבה נחשבת בעבודה זרה כמעשה, אז מה התיקון שיש לנו? התיקון שיש לנו גם עם שני אבנים, שישה משמותם על האבן האחד, כנגד שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, את שמות השישה הנותרים, זה ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. בא הכלי יקר ונותן עוד צנצן אחד
דבר נפלא ביותר. הקדוש ברוך הוא כותב הכלי יקר, חשוב לו יותר עניינים של בן אדם לחברו מאשר בן אדם למקום. למה? אומר הכלי יקר, דור הפלגה עשו מגדל כדי למרוד בקדוש ברוך הוא. למרוד! מה עשה הקדוש ברוך הוא? בלבל אותם. דור המבול שגנבו אחד מהשני, מה עשה הקדוש ברוך הוא? השמיד אותם. אנשים הולכים למרוד בקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא לא מסלק אותם מן העולם, משאיר אותם. ואז מה? מה הקדוש ברוך הוא לוקח? כשעובדים על העניין של בן אדם לחברו, שם הקדוש ברוך הוא לא יכול לעשות את הדבר הזה. אומר הכלי יקר, על מה מחפר החושן? אומרת הגמרא במסכת זבחים פ"ח, אומרת הגמרא בערכין ט"ז, על מה מחפר החושן? על עיוות הדין. מה זה עיוות הדין? שהדיינים מעוותים את הדינים. מה זה מעוותים את הדינים? נותנים את הכסף של של החייב, נותנים אותו, הזכאי צריך לשלם אותו. הזכאי הוא זכאי, מעוותים את הדינים. מחייבים את הזכאי ומזכים את החייב. אז מה הם עושים? סכסוכים בין אדם לחברו הם עושים. לקדוש ברוך הוא יותר חשוב שנתקן את העבירות שבין אדם לחברו, יותר מה שנתקן את העבירות של אדם למקום. אבל כנסת ישראל חשובה להם מה? לתקן את העבירות שבין אדם למקום יותר מאשר בין אדם לחברו. ולכן מה? עם ישראל נצטווה קודם כל לעשות חושן שמתקן את העבירות שבין אדם, בין אדם לחברו. בכנסת ישראל עשו קודם את האפוד שמתקן עבודה זרה. עבודה זרה, איזה עבירה זה? זה בן אדם למקום. כי לעם ישראל יותר חשוב בן אדם למקום, יותר מאשר חשוב לו בן אדם לחברו. אומר הכלי יקר, בן אדם לחברו, אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא יכול למחול לכם. למה לא יכול למחול לכם? כי עד שאדם לא מרצה את חברו, זה לא נמחל, אני לא יכול למחול. עבירות שבן אדם למקום, אנחנו יכולים, אני יכול למחול לכם. לכן אני יכול למחול על עבודה זרה. אומרים ישראל, הקדוש ברוך הוא בדיוק להפר. ריבונו של עולם, על עבירות שבין אדם לחברו אנחנו יכולים למחול אחד לשני. אין לנו בעיה. מה אנחנו לא יכולים למחול? בין אדם לחברו, שם בין אדם למקום אנחנו לא יכולים למחול. אז לכן הקדוש ברוך הוא מקדים קודם כל את החושן, ולוקני ישראל הקדימו קודם כל את האפוד, כי החושן מחפר על עבירות של בין אדם לחברו, ולא האפוד מחפר על עבירות שבין אדם למקום. ממשיך הכלי יקר ואומר עוד יסוד נפלא, ובזה בעזרת השם הגענו לקו הסיום, אומר הכלי יקר. הקדוש ברוך הוא אומר בעזרת השם נקרא בסוף חומש במדבר, מצווה את משה רבינו ללכת לקנום את מקמת בני ישראל מאת המדיינים, אחר תאסף, מה הוא אומר לו? ללכת לנקום את מקמת בני ישראל מאת המדיינים, אחר תאסף אל עמך. את מי? את המדיינים, לנקום את מקמת בני ישראל. משה רבינו שהוא מצווה אותם, מה הוא אומר? ללכת לנקום את מקמת השם במדיין. למה הוא החליף? למה הוא החליף? שואל הכלי יקר. למה הוא החליף? אומר פשוט מאוד. אם תגיד לעם ישראל ללכת לנקום את מקמת בני ישראל, ואחרי זה משה רבינו אחר תאסף אל עמך, אז מה זה נעשה? אז יש לך קודם כל אחר תאסף אל עמך, בגלל מה נקום את מקמת בני ישראל? יגידו בני ישראל, מחול, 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 אנחנו מוכלים למדיינים, הכל בסדר, רק שמשה רבינו לא ימות. אמר משה רבינו, נקום נקמת השם, זה לא נקמה שלי. לי יותר חשוב נקמות נקמת השם, מה שנקמת בני ישראל. אז מוישה רבינו דואג לכבודו של הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא דואג לכבודו של ישראל. זה מה שכתוב כאן. איפה מצאנו את זה עוד? בכמה מקומות? בואו נראה עוד מקום אחד או שתיים. כתוב בתורה, בפרשת בו, אומר הקדוש ברוך הוא, בעזרת השם, ביציאת מצרים, השנה בעזרת השם יבוא משיח, אבל לא נצטרך לעשות את זה. לוקחים את הדם של קורבן פסח ושמים, אומר הקדוש ברוך הוא, לשים באמצעות את הדם על המזוזות ועל המשקוף, כך אומר הקדוש ברוך הוא. מוישה רבינו מה עושה? מצווה אותם לשים על המשקוף ועל המזוזות. איך יכול להיות? הקדוש ברוך אומר לך לשים את הדם על המזוזות ועל המשקוף, ואתה שם על המשקוף ועל המזוזות? איך יכול להיות? כך שואל בעל צרור המור. כותב צרור המור, ותירץ לי אשכנזי אחד. כך הוא כותב. אשכנזי אחד תירץ לו, הוא היה בספרד. כי הסיבה מכאן תראה אין ותנותו של הקדוש ברוך הוא שרמז למשה בזה שאין להם ישראל זכות אחרת אלא מוישה ואהרון שהם שתי המזוזות אשר הבית עומד עליהם. על מה עומד כנסת ישראל? על מוישה ואהרון. וחסד הקדוש ברוך הוא שהוא המשקוף שמעל המזוזות. משה ואהרון זה שתי המזוזות, המשקוף מי זה? זה הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא נקרא משקוף, איפה? השקיפה ממעון קודשך מן השמיים, אז הוא נקרא בשם משקוף.
אומר הקדוש ברוך הוא, תשים את הדם על המזוזות ורק אחר כך על המשקוף. אמר משה רבנו, מה? אנחנו לפני הקדוש ברוך הוא? בשום פנים באופן, תשים את הדם קודם כל על המשקוף ורק אחרי זה על המזוזות. קודם כל לשים על המשקוף, זה הדבר העיקרי. הקדוש ברוך הוא קודם. אז משה רבנו מקדים את הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא מקדים את כנסת ישראל. בעזרת השם עוד מעט יהיה חג הפסח, בעזרת השם, בעוד חודשיים מהיום, נכון? אנחנו פורים קטן, בעוד חודשיים מהיום יהיה חג הפסח. מה יש בחג הפסח? אנחנו קוראים לחג הזה בשם חג הפסח. איך הקדוש ברוך הוא קורא לחג הזה? חג המצות. את חג המצות, תשמור, הוא קורא לזה חג המצות, אנחנו קוראים לזה חג הפסח. למה? אומר הגאון מווילנה, אנחנו משבחים את הקדוש ברוך הוא שהוא פסח על בתי בני ישראל, ונוקפו את מצרים ואת בתינו הציל. והקדוש ברוך הוא משבח אותנו על מה? הקדוש ברוך הוא משבח אותנו שלא הספיק בצקם של אבותינו להחמיד. אז אנחנו משבחים אותו בחג הפסח, והוא משבח אותנו במה? משבח אותנו בחג המצות, כל אחד משבח בדבר אחד. בעזרת השם עוד נקודה אחת שקשורה לפרשת שבוע הבא, ברצות השם יתברך. בפרשת שבוע הבא נקרא בתורה עוד כמה וכמה דברים לפני חטא העגל. מה קוראים שמה? הקדוש ברוך הוא מצווה לעשות כיור, הקדוש ברוך הוא מצווה על שמן המשחה ועל קטורת, כמה וכמה דברים. אחרי שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו למנות את בצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה, גמר לו לעשות הכל, ויאמר השם אל משה לאמור, ואתה דבר אל בני ישראל לאמור, אחרי שבתותיי תשמורו, כי אותי בני וביניכם לדורותיכם לדעת, כי אני השם מקדשכם ושמרתם את השבת וכולי, ששת ימים יעשה מלאכה, ובמה שביעי שבת שבתון, קודש להשם, כל העושה בו מלאכה. ביום השבת מות יומת, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם, בני ובני ישראל אותי לעולם, כי ששת ימים. זהו, כאן הקדוש ברוך הוא מצווה על מצוות השבת. בפרשת ויקל, כאשר משה רבינו מצווה את עם ישראל לעשות משכן, מה הציווי הראשון שהקדוש ברוך הוא משה רבינו אומר? ויקל משה את בני ישראל ויאמר עליהם, אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם, ששת ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי יהיה לכם קודש שבת שבתון. ואחרי זה הוא מצווה אותם על המשכן. שואלים חז"ל, אני לא הבנתי. משה רבינו מקדים ציווי שבת ואחרי זה משכן, והקדוש ברוך הוא מקדים ציווי משכן ואחרי זה שבת. למה הוא שינה? לפי של הקדוש ברוך הוא חשוב בעינם להודות לעם ישראל, על להודות לכל העולם כולו שהוא מחל להם על חטא העגל. משכן העדות, עדות לכל באי עולם, שמה? ששכינה שורה בישראל ויש כפרה על חטא העגל. זה מה שהקדוש ברוך הוא מורה במה? במצווה הזאת של המשכן. לכן הוא שם קודם כל את המשכן ובסוף את השבת. משה רבינו שרוצה להעיד כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, אז הוא מקדים קודם כל שבת, ואחרי זה משכן. אז כל אחד דואג לכבוד של מישהו אחר. אומר לנו הכלי יקר, הקדוש ברוך הוא דאג לכבודם של ישראל, שיחיו באהבה ואחווה ושלום ברעות. אז מה עשה? ציווה אותם ואלה הבגדים אשר יעשו חושן. קודם כל שלא יהיה עיוות הדין, קודם כל שישרה אהבה ואחווה ושלום ורעות בין כולם. אחרי זה יעשו אפוד, אחרי זה יחפרו על עבודה זרה. עם ישראל אומר הכלי יקר, הקדים הקדוש ברוך הוא את מה? ציווי החושן. ועם ישראל אמר, קודם כל צריך לחפר על עוון של עבודה זרה, לכן הקדימו את האפוד לפני החושן. אז מה עושים? לוקחים את החושן ביחד עם האפוד ומחברים אותם ביחד. למה? כמו שיש לנו בלוחות, יש לנו לוח אחד שהוא בן אדם, ולוח אחד שהוא בן אדם לחברו, אותו דבר יש לנו את החושן, יש בתוכו בין אודום לחברוי, והאפוד בין אודום למוקוי. ואומרת התורה, שניהם צריכים להיות מחוברים, שניהם צריכים להיות מחוברים על שני הצדדים, ולכן על האפוד בעצמו כותב בעל הטורים, אבן אחת ואבן השנייה, כאשר כל אבן מסמל את אחד מלוחות הברית, כל אחד מסמל לוח בפני עצמו. אלה הדברים שיש לנו בעזרת השם בפרשת שבוע זו על קצה המזלג, ובעזרת השם על העניין של החושן, מה מונח בחושן, ולמה החושן קיבל אותו אהרון הכהן, ואיך נעשה אורים ותומים, את כל זה בעזרת השם נראה בשיעורים שיהיה לנו בעזרת השם בהמשך. יש לנו השנה כמה וכמה שבתות נוספות כדי לעסוק בעניין המשכן וכליו. יהי רצון שבעזרת השם בזכות העיסוק בענייני המשכן ובענייני בגדי הכהנים נזכה כולנו לראות בעזרת השם בבניין בית המקדש במהרה בימינו, אמן ואמן.